אנחנו נמצאים שעות ספורות לפני כניסת ראש השנה שנת תשפ"א, והיינו רוצים לדבר קצת על ענייני ראש השנה, מהות החג, ובעיקר בשנה זו שחל ראש השנה בשבת קודש. המשנה במסכת ראש השנה בדף צ"ז אומרת הגמרא בארבעה פרקים העולם נידון: בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, ובראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, שנאמר היוצר יחד ליבם והמבין אל כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים. בהמשך הגמרא אומרת הגמרא: אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא: הביאו לפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. מפני מה אמרה תורה הביאו שתי הלחם בעצרת? כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה נסחו מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא: נסחו לפני מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ואמרו לפני מלכויות זיכרונות ושופרות כדי שתמליכוני עליכם. מלכויות כדי שתמליך אותו, שופרות זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, ובמה בשופר. דבר ראשון, צריך לשים לב לכמה וכמה שינויים שצריכים ביאור. הקטע הראשון, בכל חג וחג הגמרא מביאה שנידונים. בארבעה פרקים העולם נידון: בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בסוכות על המים. מה צריך להיות כתוב לגבי ראש השנה? נידונים בני אדם. לא כתוב כך. מה אומרת המשנה? עוברים לפניו כבני מירון. אין נידונים. המשמעות של נידונים לכאורה לא מופיעה כאן. עוברים לפניו. כמובן, תגיד, על מה הם עוברים? כדי להיות נידונים. אבל בכל דבר כתוב נידונים. בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בסוכות על המים, וכאן עוברים לפניו כבני מירון. בהמשך אומרת הגמרא שכדי לקבל מהקדוש ברוך הוא מענק לשנה טובה, כדי לקבל ברכה לתבואה, מביאים לקדוש ברוך הוא עומר, והעומר שמביאים לו מקנה לנו תבואה מבורכת. כאשר נותנים לקדוש ברוך הוא במתנה מים, ניסוך המים, מקבלים בחזרה ברכה לגבי הגשם. כאשר נותנים לקדוש ברוך הוא את פירות האילן, אז מקבלים בחזרה ברכה על פירות האילן. מה אתה עושה בראש השנה? מה אתה נותן לקדוש ברוך הוא שאתה מקבל? היית צריך, אם אתה הולך על אותו בסיס שבראש השנה מה? נידונים בני אדם, אז מה היית צריך לעשות? להקריב בן אדם. לקחת בן אדם ולהקריב אותו. הרי כל דבר מהפריטים הללו, שנידונים על תבואה אתה מביא תבואה, שנידונים על מים מביא מים, וכשנידונים בני אדם אתה אותו דבר, להביא בן אדם. לא. אז מה עושים? אז יש כאלה שמתרסים שבעצם התורה כותבת בראש השנה ועשיתם עולה. אומרים חז"ל, מה זה ועשיתם עולה? והמשנה ברורה מעתיק את זה, מה שחז"ל אומרים שהמינימום לאמירה סליחות זה ארבעה ימים לפני ראש השנה. אצל האשכנזים יש מצב שראש השנה חל ביום חמישי, אצל בני עדות המזרח מתחילים מראש חודש אלול, אבל אשכנזים שמתחילים שבוע קודם, אבל אם חל ראש השנה ביום חמישי, אז מתחילים עושי שבת שלפניו. אז כמה ימים אומרים סליחות? ארבעה ימים. מה המספר הזה של ארבעה ימים? זה כדי לבקר בהמה. המינימום לבדיקת בהמה לפני שחיטה זה ארבעה ימי ביקור, והיות ומבקרים את הבהמה ארבעה ימים, לכן זה הזמן המינימלי. מה זה קשור ימי הביקור לראש השנה? כי כתוב בראש השנה ועשיתם עולה. אנחנו צריכים להקריב את עצמנו עולה לקדוש ברוך הוא. אז כמה זמן מבקרים את העולה לפני שמקריבים אותה? ארבעה ימים. אז בעצם אנחנו מוכנים להקריב את עצמנו כעולה לקדוש ברוך הוא, וזה פירוש הדבר ועשיתם עולה.
פירוש נוסף מביא מהמפרשים, בגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של עין, למה? כדי שאני זכר, אזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי. יוצא שבתקיעת שופר אנחנו מוכנים לעקד על קידוש השם. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כמו שיצחק עשה את זה, אנחנו מוכנים לעשות את זה. אמנם בפועל זה לא קורה, אבל אנחנו מוכנים לעשות את זה. אז זה כאילו עקדתם עצמכם לפניי, אז זה כאילו הקרבנו אדם על המזבח. אז יש לך כאן, אתה שואל מה מביאים בראש השנה, על הבסיס הזה מצאת קשר לראש השנה. אני בעזרת השם רוצה לעמוד קצת על העניין הזה וקצת לבאר מה זה ראש השנה. ידוע לכולם שראש השנה נקרא בשם ראש, למרות שלכאורה בתפילה קוראים לו תחילה. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. אנחנו קוראים לו בשם ראש השנה. בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. גם ראש חודש נקרא בשם ראש. אבל היה יותר מתאים שאם כתוב בתפילה שאנחנו חוזרים בחזרה לנקודת ההתחלה, זיכרון, הכוונה, זה היום תחילת מעשיך, אז היינו צריכים לקרוא לזמן הזה בשם תחילה. אנחנו לא קוראים לו תחילה, אנחנו קוראים לו בשם ראש. והשאלה למה? כדי להסביר את הדברים, נתבסס על דברי הרמח"ל. את הרעיון עצמו לקחתי מספר שנקרא שפתי חיים של רב חיים פרידלנדר, ואני רוצה קצת להרחיב ברעיון הנפלא שלו. לפני 5,781 שנה הקדוש ברוך הוא ברא עולם. זה התחיל ביום חפי בחודש אלול, וביום א' בתשרי, יום שישי בשבוע, הוא ברא את האדם, שהוא מטרת בריאת העולם. כל העולם נברא בשביל האדם, זה המטרה. הסדר שהיה באותו יום הופיע בחז"ל בפסיקתא, הר"ן מביא את זה, הזכרנו את זה כבר כמה פעמים. שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה ניצץ עם מלאכי השרת, בשלישית קיבל ספרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון וב-12 יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה ויצאו בחנינה. זה לא דווקא יהודים, כל מי שנקרא בשם בן אדם, לכן ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום, כל הילדים, כולם. ולכן כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, כולם, כל האומות, כולם עוברים לפניו כבני מרון. מה עשה הקדוש ברוך הוא באותו יום שהאדם הראשון נברא, שעה השביעית? בשעה השמינית הכניסו לגן עדן. ומה אמר לו? אמר לו, התפקיד שלך כאן בגן עדן הוא לעובדה ולשומרה. אתה צריך לעבוד, לשמור מצוות עשה ולשמור מפני לא תעשה. מה זה לשמור מפני לא תעשה? הכוונה שלא לאכול מעץ הדעת. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לשומרה, תשמור על עצמך לא לאכול מעץ הדעת. מה הוא עשה בזה שהוא שם אותו בגן עדן ואמר לו לעובדה או לשומרה? הוא נתן לו תפקיד, התפקיד שלך לשמר מצוות עשה ולא תעשה לא לאכול מעץ הדעת. בא הנחש ופיתה את חווה לאכול מעץ הדעת, היא פיתתה את האדם והוא אכל, בשעה העשירית צרח. כשהקדוש ברוך הוא ראה שהוא צרח וב-11 נידון וב-12 יצא בחנינה, הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן. הוא גירש אותו מגן עדן, וכאן הוא הציב אותו בתפקיד אחר. מה התפקיד שהוא אמר לו? אין יותר גן עדן. מעכשיו אתה תראה מצב שאתה תאכל את האדמה, תצטרך לקחת שם קוצים ודרדרים, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלתה את עשב השדה. בזעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה, כי ממנו לוקחת, כי עפר אתה ולעפרת שוב. ולאישה אמר הרבה הרבה עצבונך. האדם הראשון השתנה לו התפקיד, היה לו תפקיד בגן עדן לעובדה ולשומרה, חטא, השתנה התפקיד. מה אנחנו רוצים להוציא מכאן? אומר הרמח"ל, מראשית כזאת תודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. אנחנו חוזרים בראש השנה ליום הראשון שלפני 5,781 שנה. מה היה אז? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, האדם הראשון נעמד על רגליו, היו בטוחים כל הנבראים שהוא אלוקים, השתחוו לפניו. אמר, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונשתחווה לפני מי שאמר והיה עולם, ופתח האדם הראשון ואמר,
השם מלאך גאות לבש. האמירה הזאת זה השיר שנאמר ביום שישי, השם מלאך גאות לבש, זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא בעולם, פעם ראשונה שנשמע בעולם המילה הזאת שהשם מלך, פעם ראשונה. הקדוש ברוך הוא היה מלך קודם, המלך קודם הוא היה בלי שקראו לו מלך, וזה אתה אומר כל יום בתפילה, אולי בלי משים לב. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, הוא מלך עוד לפני שהיה כאן יצורים, וגם שנגיע לסוף האלף השישי, בעוד 219 שנה, שנגיע לשמה, לבדו ימלוך נורא. ואחרי ככלות הכל, כשהכל ייגמר, מה יהיה? לבדו ימלוך נורא. אז מה יש באמצע? מה כבר 5781 שנה? קורה דבר אחד. אז זה מלך שמו נקרא, קוראים לו מלך. עד אז לא קראו לו מלך. הוא היה מלך בלי עם. במשך 5781 שנה, לפני אותו תקופה, אדם הראשון נעמד על רגליו בשעה השמינית, כולם השתחוו למה, מה פתאום? בואו נגיד לקדוש ברוך הוא. ופתח ואמר, השם מלאך גאות לבש, זה האמירה שהוא אמר באותו יום ראש השנה. אנחנו חוזרים על אותו מהלך. אנחנו כל יום אומרים שהכל נהיה מדברו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אנחנו חוזרים כמה פעמים ביום, השם ימלוך לעולם ועד, השם מלך עולם ועד. אבל המלאכה, חוזרים לנקודת ההתחלה, של הפעם הראשונה שהמליכו את הקדוש ברוך הוא למלך, בני אדם. אזי מלך שמו נקרא. מתי הוא נקרא מלך? בראש השנה. בראש השנה נתן לו הקדוש ברוך הוא תפקיד, הכניס אותו לגן עדן, אמר כאן לעובדה ולשומרה. כשהוא חטא, סילק אותו מהתפקיד, קיבל תפקיד אחר. אומר הרמח"ל, בכל שנה בראש השנה, אנחנו חוזרים בחזרה לסיבוב ההתחלתי, מההתחלה. ואז מה? הסיבוב החדש הזה שנקרא בשם שנה, מלשון שונה, חוזר על עצמו בכל שנה, אנחנו חוזרים למצב של היום הרת עולם. שוב פעם, היום העולם נבנה מחדש. ואם העולם נבנה מחדש, אז מה? הקדוש ברוך הוא שואל מההתחלה, כמו את מלאכי השרת בשעה השנייה של בריאת האדם. מה הוא שאל את המלאכים? לברוא את האדם או לא לברוא את האדם? אז מה המלאכים אמרו לו? מלאכי הצדקה אמרו יברא, מלאכי החסד אמרו אל יברא. דרך אגב, מעניין מאוד, הרמב"ם בהלכות תשובה כותב שבעשרת ימי תשובה צריך להרבות בצדקה וחסד. למה הרמב״ם לא אומר צריך להרבות בשילוח הכאן במצוות ראשית הגז? למה הוא תפס את שני אלה? כי אם אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, המלאכים שאמרו שהאדם יברא, איזה מלאכים זה? צדקה וחסד. אומר הרמב״ם בימים האלה, צריך להרבות בצדקה וחסד, לתת כוח לאותם מלאכים, אותם כיתות של מלאכים שאמרו יברא. רבותיי, מה זה ראש השנה? האדם הראשון קיבל תפקיד בראש השנה. מה התפקיד היה? לעובדה ולשומרה. זה התפקיד. הוא לא עמד בתפקיד, העבירו אותו תפקיד. בראש השנה חוזרים לנקודת ההתחלה ועוברים אחד אחד לפני הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לכל אחד תפקיד. מאיפה אני יודע? כי נאמר את זה בראש השנה. מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדי גבר. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד תפקיד, מעשה איש ופקודתו. התפקיד הזה נעשה על בסיס עלילות מצדי גבר. כלומר, אדם קיבל תפקיד, מגיע ראש השנה, עוברים אחד אחד, אומר מה התפקיד שלו? מה התפקיד שלו? מה התפקיד שלו? עוברים תפקיד תפקיד. ואומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה, איך הצליח בתשפ"א? נתנו לו תפקיד, עמד בגבורה, הצליח או נכשל? הצליח חלקית 90%, 80%, 75%, או לא רק שלא הצליח, עוד קלקל. אז בוחנים אותו, מה עושים איתו בשנה הבאה? נותנים לו עוד פעם, נותנים לו צ'אנס נוסף לתפקיד נוסף, או מעבירים אותו? האדם הראשון קיבל תפקיד, הוא חטא, מה עשו איתו? העביר אותו לתפקיד אחר. אין גן עדן, עובר לתפקיד אחר. ראש השנה, בחינת ראש, מה זה ראש? מרימים ראש של כל אחד ובוחנים אותו, לאיזה תפקיד אתה נמצא. מאיפה אני יודע שנתינת ראש הכוונה לבחינת תפקיד? אומר רב חיים פרידלנדר דבר שקשור לראש השנה. מתי יוצא יוסף מבית האסורים? אומרת הגמרא, ראש שנה י"א, הוא יצא בראש השנה. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. איך הוא יצא? כי שר המשקים ראה שפרעה הולך למות, כך אומרים חז"ל, הייתה נפשו מפרכסת לצאת, הלך למות. אמר שר המשקים, וואי, אם הוא ימות, יבוא מלך אחר, יזרוק אותי.
אז הוא הלך מהר להגיד לו, תשמע, הייתי בכלא ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים, ואני אספר לו את חלומותינו, והי כאשר פתר לנו כן היה, אותי ישיב ויריצו מן הבור. מתי נעמד יוסף הצדיק? מתי הוא נעמד בפני פרעה? ראש השנה. שואל אותו פרעה, תגיד, שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו, שמעתי שאתה פותר חלומות. מה היה אומר בן אדם אחר? אני פותר חלומות? אני כבר דור שביעי לפותרי חלומות. אנחנו פותרי חלומות, עוד לפני שאנשים התחילו לחלום, אנחנו כבר ידענו פתרונות של חלומות. מה צריך לקחת? יש לי רקורד של עשייה, יש לי כרטיס ביקור עם ריזומה. מה הוא אומר? בלעדיי אלוקים. זה ראש השנה. ראש השנה אדם צריך לדעת שהוא בלעדיי, אין לו כלום. כלום. הכל אלוקים. זה ראש השנה. הוא יוצא בראש השנה מהכלא, בעקבות מה? בעקבות חלום. חלום של מה? והיא מקץ שנתיים ימים. שנתיים ימים של מי? מהחלומות הקודמים. איזה חלומות הקודמים? של פרשת וישב, מי חלם שמה? שר המשקים ושר האופים. שר המשקים רואה שלושה שריגים, בגפן לפניי, בגפן שלושה שריגים, שר האופים רואה שלושה סלי חורי, העופות אוכלים לו מהראש, יפה. יוסף אומר, שתיכם חולמים אותו דבר. שלושת הסלים ושלושת השריגים, שלושת ימים אלה, או אמא. בעוד שלושת ימים יום הולדת את פרעה, יישא פרעה את ראשך וישיבך על קניך, ונתת כוס פרעה. בידו כמשפט הראשון אשר ראית משקהו. מה הוא יעשה לו? אומרת התורה, יישא פרעה את ראשך. ומה יהיה התפקיד הבא? ואצל שר האופים, מה הוא אומר לו? בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך מעליך ותלה אותך על העץ. שניהם אומר אותו דבר, יישא פרעה את ראשך. רק זה אומר, יישא פרעה את ראשך וישיבך על קניך, וזה יישא את ראשך מעליך ותלה אותך על העץ. רבותיי, זה יום הולדת. מה זה קשור היום הולדת? להביא את שר המשקים ושר האופים. יום הולדת, שמים אותך על כיסא, מרימים אותך כמה פעמים, שרים לך אפי פרסדי, נותנים לך עוגה, ואתה מכבה נרות. מה יום הולדת? שועד היום הולדת, מה קרה לכם? זה מחליטים אם שר המשקים נהיה שר, דוחים אותו. מה זה קשור ליום הולדת? מה התשובה? זה לא יום הולדת של פרוי. זה יום הולדת של המלכות של פרוי. המלכות של פרוי יש לה יום הולדת. ומה עושים ביום הולדת של מלכות? במוימת שמלכות מרכיבים את המלכות מחדש על בסיס התפקידים מהשנים שעברו. בודקים, השר הזה מה עשה? עשה את העבודה כמו שצריך? אפשר לקדם אותו. השר הזה שלא עשה את התפקיד כמו שצריך, מורידים אותו. כל אחד בתפקיד שלו. אם הוא עשה טוב, מגיע לו קידום. אם לא עשה טוב, מורידים אותו בדרגה. למה זה נעשה ביום הזה? יום המלכות הוא יום חשיבה של מסלול מחדש. מה החשיבה של מסלול מחדש? מעשה איש ופקודתו, כל אחד בתפקידו לפני הבורא יתברך. וזה מה שעוברים בראש השנה. לכן בראש השנה מה כתוב? לא כתוב נידונים על המים, לא כתוב נידונים על פירות האילן. מה כתוב? עוברים לפניו כבני מרון. מה זה? ראש השנה. כי תישא את ראש, פירוש דבר, בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך, הוא יבחון את התפקיד שלך בראש השנה. רבותיי, אותו דבר מצאנו, דבר פלא. הרמב"ן בפרשת במדבר, על הפסוק כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, אומר הרמב"ן, משה רבינו לא רק נסתווה לספור אותם, הקדוש ברוך הוא לא צריך שיספרו אותם, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק כמה עם ישראל, אז למה הוא אמר לספור אותם? כותב הרמב"ן בפרשת במדבר, סוף פרק א', מניין בני ישראל לא היה רק ספירת עם ישראל. למה? כדי לדעת את מספרם לא צריך לספור אותם, אלא אמר לו הקדוש ברוך הוא למנות אותם, לתת גדולה וכבוד לכל אחד. כי תישא את ראש, תרים לו את הראש, תרומם אותו. אומר הרמב"ן, ועוד, כשעברו לפני אב הנביאים ואחיו קדוש השם אהרון הכהן, הוא נודע להם בשמו, יהיה לו בדבר הזה זכות וחיים, וכן לכולם זכות במספר שימנו לפני משה ואהרון, כי ישימו עליהם עיניו לטובה, יבקשו עליהם רחמים. מה כתוב כאן? אומר הרמב"ן, דע לך, שכאשר עברו לפני משה, כי תישא את ראש, משה רבינו אמר לכל אחד את התפקיד שלו. וזה מה שבעצם עם ישראל ראה את מלאכי השרת יורדים עם 22 אלף דגלים, גם אנחנו רוצים דגלים. מה זה דגלים? מה, אתה צריך להחזיק דגל?
הם ראו שלכל אחד יש תפקיד, לרפאל תפקיד, לגבריאל תפקיד, גם אנחנו רוצים דגלים. כי תישא את ראש, נתינה תפקיד. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא נותן תפקידים. אם ככה בסייעתא דשמיא, עוברים לפניו כבני מרון, מה פירוש הדבר? כל אחד לוקחים את התפקיד שלו. מה אתה עושה? אתה מורה? בבקשה, בוא נראה, הצלחת שנה שעברה? הצלחת? נתת לך מורה, נתת לך את כל הכלים, כל היכולות. כמה קידמת את הכיתה שלך בתשפ"א? בוא נראה. כמה קידמת את התמידים שלך בישיבה? כמה הצלחת להביא ישע ומזור לחולים? בודקים את התפקיד שלך, הכלים והכוחות שקיבלת, ועל פי זה אתה מקבל או ממשיך או מעבירים אותך מלעובדה או לשומרה לגירוש מגן עדן לתפקיד אחר. כל זה נבחן בראש השנה, וזה התפקיד שלנו בראש השנה. לכן נאמר מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדי גבר. לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה קצת להיכנס לתוך ענייני ראש השנה. רבותיי, ראש השנה הוא יום דין. אנחנו לא רואים דין, לא רואים לא שופט, לא רואים לא דיין, לא רואים סנגור, לא רואים קטגור, לא רואים כלום. הולכים לבית הכנסת עם בגדי לבן, כתוב בטור, אנחנו לא כמו אומות העולם שיש להם דין, לובשים שחורים, מתעטפים שחורים, אנחנו לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, הכל בסדר גמור, גוי מגדל ציפורניים, מגדל שיער, אנחנו מסתפרים ומתגלחים, בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס. יש דין. רבותיי, יש דין, ודין הוא דין קשה מאוד. הקדוש ברוך הוא, כך אומרת הגמרא, אם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, הם לא עומדים בדין. לא עומדים, אברהם, יצחק ויעקב לא עומדים בדין. אז מה? הדין הוא דין קשה. אנחנו בתורה לא מופיע שום מילה דין. יום תרועה, זיכרון תרועה, לא מופיע שום דבר. מי שחשף לנו את זה, זה בכסובים. מופיע בספר איוב, והיה יום ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר השם אל השטן, שמת לבך אל עבדי איוב, כותב רש"י, והיה יום זה ראש השנה, ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם אל המלאכים המסנגרים, ויבוא גם השטן בתוכם זה המקטרג, ויאמר השם אל השטן, שמת לבך אל עבדי איוב. פסוק נוסף מופיע בתהילים, מזמור שאמרנו ביום חמישי, מה? תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. חוץ מזה משפט, הקדוש ברוך הוא גם נותן פרנסה. חוק זה פרנסה, טריפני, לחם חוקי, הקדוש ברוך הוא נותן פרנסה. אם אתה רוצה לדעת קצת מה זה ראש השנה, אז בא רבי אמנון ממגנצה וחיבר את הפיוט ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. הפיוט הזה, חלק אומרים אותו בחזרה, חלק אומרים אותו לפני מוסף, חלק לא אומרים אותו בכלל, לא משנה, הפיוט נאמר, ושם הוא מתאר בדיוק מה קורה. ומלאכים יחפזון, וכילו רעדה יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין, לבכות על כל צבא מרום בדין, כי לא יזכו בעיניך בדין, וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון, כבקרת רואה עדרו מעביר צונו, ככה שבטו כן תעביר, ותספור ותמנה ותבכות נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאותיך, ותכתוב את גזר דינם, והוא פורט לפרוטות מה קורה שמה. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון, כמה יעברון וכמה יבראון. מי יחיה ומהפך החיים, מי בקיצו ומהפך הקץ. מי במים, מי באש, מי בחרב, מי בחיה, מי ברעב ומי בסמה, מי ברעש ומי בקורונה. במגפה מופיע פה. מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוע. מי יקלה בבית חודשיים ויעשה ליל הסדר לבד, ומי יתפלל בראש השנה בחצר. מי ישקט ומי ישלב. מי ישלב ומי יתייסר. מי יעני ומי יעשיר. מי ישפל ומי ירום. זה הכל הכל עוד כמה שעות. ראש השנה. רבותיי, הוא אומר לבד, כי לא יזכו בעיניך בדין. הדין הוא דין קשה מאוד. אנחנו לא רואים. תאמינו לי, שאם כל אחד היה צריך להיכנס לבית הכנסת בראש השנה, לשים חבל על הגרון, חבל, קשור למעלה בתקרה, וככה כל פעם מושכים אותו עוד קצת. תאמינו לי שהתפילה הייתה נראית אחרת. תפילה נראית אחרת, נכנסים לבית הכנסת, בודקים המזגן עובד, ברוך השם מסדרים, הכל, והחזן, ברוך השם עושה קצת סלסולים, נחמדים, שיר חדש לכבוד הקורונה ברוך השם. יפה מאוד. הנושא הוא לא שירים,
הנושא הוא יום דין. ודיברנו על זה, אין טעם לחזור על הדברים. כמה סימנים נתנו לנו רבותינו אנשי כנסת הגדולה לאורך התפילה, כדי שנתעורר ולא נחלום לרגע שנחשוב שזה יום חגיגה. דיברנו על זה בעבר. כל הסימנים בליל הסדר, כותב השל"ה הקדוש, נועדו לעורר אותנו לתשובה. אומר השל"ה הקדוש, תגיד, אתה אוכל גזר, אתה באמת חושב שאם תאכל גזר הוא יגזור עליך גזרות טובות? אתה לוקח גזר, אומר שתגזור עלינו, יהי רצון מפני אביר המשמעות, שתגזור עלינו גזרות טובות. אתה באמת חושב שגזר מביא גזרות טובות? אני אראה לך כמה אנשים שאכלו בשנה שעברה גזר, השנה הם כבר לא אוכלים. לא אוכלים גזר. מה, אז מה? לא הבנתי, אז מה אתה חושב תאכל גזר? אם גזר היה מביא גזרות טובות, בכל בית משפט היה מכונה לגזר. סימן, מה סימן? תאכל תהיה לך גזר, אלך סימן לשנה טובה. אומר השל"ה הקדוש כדי שתתעורר לתשובה. למה תתעורר לתשובה? אומר, תגיד, אתה אומר גזרות טובות, תגיד, למה, באמת מגיע לך שנה טובה? באמת מגיע לך? על מה מגיע לך שנה? מה עשית שנה יותר טוב משנה שעברה? אומר השל"ה, כל זה נועד כדי שתתעורר לתשובה. אתה אוכל רימונים, שירבו זכויותינו כרימון, תגיד, אתה חושב שאם תאכל רימונים יהיה לך זכויות? ארגז רימונים אין לך זכות אחת, חוץ מזה שעזרת למוכר. מה אתה חושב תאכל רימונים? מה יביא לך רימונים? אומר השל"ה, אולי תתעורר. אתה יושב עכשיו 21:00 בסעודה, אומר, תגיד, יש לי מספיק זכויות עם מה לבוא? מה, השנה למדתי יותר תורה? הייתי כיוונתי יותר בתפילה? על מה מגיע לי? אומר השל"ה, אולי תתעורר עכשיו 10 שעות לפני תחילת המשפט, תקבל עצמך קבלות כאלה שיהפכו את המשפט ברגע. אלא מה, אנחנו לא רואים. לא רואים. אז עשו לנו פעולות שונות, הזכרנו את זה בעבר. כל ראש השנה בלוי על התחנות, כדי שלא נירדם ונשקע באיזה מחשבה, שלום עליי נפשי. רבותיי, מה עושים? מה עושים? הקדוש ברוך הוא אבא רחום, אבא רחום שנדע. הוא קודם כל אבא, אחרי זה מלך. אבינו מלכנו. האבא יושב בכס המשפט, זה אבא שלנו. היום הוא יום ההמלכה, אבל ממליכים את אבא שלי, אבא שלי שם. והאבא הרחמן הזה אמר לנו, ילדים, אני רוצה לתת לכם מתנה. השופר שאמרתי לכם לתקוע בו בראש השנה, שנקרא יום תרועה, הוא הסנגור הכי חזק שיעביר אתכם את המשפט. השופר. מה יש בשופר? דבר ראשון, השופר ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. שופר, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. למה בשופר? אנחנו לא יודעים. אומרת הגמרא, למה תוקעים בשופר? מה התשובה של הגמרא? רחמנה אמר תקעו. לא יודעים למה. הוא אמר לתקוע. זהו. אחרי עקדת יצחק, באים חז"ל ואומרים, עדיף לקחת קרן של איל. למה? תתקעו בקרן של איל, אזכור לכם עקדת יצחק בן אברום. ומה? ואם אין קרן של איל, אז תוקעים בקרן אחרת. הקדוש ברוך הוא לא ציווה להמליך אותו דווקא בקרן של איל. אמר להמליך אותו בכל קרן, כל קרן, כל השופרות שרים חוץ משל פרה. למה תוקעים בשופר? למה לא חצוצרה? אתה רוצה אוויר? תקח חצוצרה, סקסופון, קלרינט, חליל צד, חליל זה, מפוחית, לא חסר כלי נשיפה. אם אתה לא רוצה בתופים, כי זה נראה לך בומבסטי מדי, אתה רואה משהו עם אוויר, הכל בסדר גמור. למה? אין תשובה, רחמונה אומר תיקו. יש תשובות. חסם סופר כותב, שהשופר, המילה שופר, מורכבת משתי מילים. איזה מילים? אנחנו נראה את זה בהמשך, אני רק אומר בקצרה. שופר מונח משתי מילים, אש ואפר. רק צריך להוריד את האלפים של שניהם, ואז יישאר שין של אש ופר של אפר. זה יוצר את המילה שופר. למה? תכף אנחנו נראה אולי בעזרת השם. רבותיי, אני רוצה לומר דבר אחד. לשופר יש דבר אחד, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא אמר להמליך אותו בשופר? ראיתי פעם. לא יודע את המקור, אבל מי שאמר את זה ודאי גאון. רבותיי, כל כלי הנגינה שהומצאו מתחילת הבריאה, הכל הלך לשימוש של עבודה זרה. הכל. הכלי הראשון שהומצא כלי נגינה, מי זה היה? קוראים לו יובל.
יובל מה עשה? אבי כל כינור ועוגב. זה מה שהוא עשה. אומר רשי, מה פתאום הוא המציא כינור ועוגב? למה? לעבודה זרה. רשי במקום, בראשית, בעזרת השם, עוד שלושה שבועות מתחילים בראשית. כינור ועוגב, על מה? לעבודה זרה. כלי נגינה אחת שמופיע בתורה, פרשת בשלח, ותיקח מרים הנביאה את הטוב בידה. במדרשי חז"ל כתוב, איך קוראים לבנים של קטורה? איך קוראים להם? זמרן, יוקשן. אומרים חז"ל, מה זה כל השמות האלה? אומרים חז"ל, כל השמות האלה על שם עבודה זרה. זמרן שהיה שר לעבודה זרה, יוקשן היה מטפף בתופים לעבודה זרה. כל כלי הנגינה נוצרו ועשו אותם לעבודה זרה. הכלי היחידי, היחידי שלא מנגנים בו, איזה? שופר. שופר. יפה מאוד. מעניין שהגמרא אומרת, התוקע לשיר יצא. מעניין שהגמרא נוקצת שיש דבר כזה שאחד תוקע לשיר. אין דבר כזה. ראיתם פעם פילרמונית עם שופרות? אין דבר כזה. אף אחד לא תוקע, לא שופרות, לא ראיתי בחתונות, גם חתונות מוזלות, לא ראיתי מישהו עם שופר. לא ראיתי. למה? זה רק כלי להמלכת הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים למה עוד משתמשים בשופרות? שיסתכלו משנה בקיליים, בסליחה, בשקולים. מה כתוב? בבית המקדש היו 13 שופרות. שם היו שמים את התרומות בפנים. בתוך שופר היו מכניסים את התרומות. למה? למה בתוך 13 שופרות? כל דבר הוא שופר. שקלים חדשים וכללים ישנים, יש גם גמורה בקידוש שנון ד'. למה? אומרים חזר רשי מהברטנורה מביא שמה, כדי שלא יקחו עודף. יש שופר, אתה לא יכול להכניס את היד. אתה לא יכול להכניס את היד. ככה אתה מכניס את היד, אתה שם 10 שקל, לוקח 9 עודף, אז יש כאלה מתבלבלים, מכניסים שקל, לוקחים 40. אז לכן, תכניס בפנים, אל תוציא. אם אתה מכניס את היד בפנים, בעיקר אם זה שופר תימני, הלך עליך. אתה לא יכול להשתחרר ממנו לנצח. אתה הולך עם כזה מות ארוך, אל תכניס את האדם שלך בשופר. שופר זה כלי שכל גולו לקדושה. קדושה! זה מה שיש לשופר. אולי ואולי זה מה שכתוב כאן. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקע בשופר. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תשאל. אני אומר לך, רחמונה אומר תיקו. אני אומר לך, תתקע בשופר. אבל יש כאן עוד מעלה. אתה מוצא שהשופר באופן מעניין מאוד. אין בו שום שימוש. לא נעשה בו. יש מדרש בחז"ל שאמר הקדוש ברוך הוא עוברים לאברהם אבינו שיתקעו בשופר בניי. אמר לו אברהם אבינו, מה זה שופר? אברהם אבינו לא יודע מה זה שופר בכלל. אברהם אבינו בשנת 2000 לבריאת העולם לא יודע מה זה שופר, כך כתוב בחז"ל, שאותו, מה זה שופר? פירוש דבר ששופר, למה נעשה? התפקיד של השופר להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך כל כולו בקדושה. חז"ל הקדושים אומרים, אתה יודע מה הכוח של שופר? כשאתה מתחיל לתקוע בשופר, אתה יודע מה קורה? הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, דין, אמרנו ראשון היום דין. וברגע שאתה תוקע בשופר, מה קורה? הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמורה, או לא אלוהיקים בתרועו, השם בכל שויפור, או לא אלוהיקים כשהקדוש ברוך הוא עולה, זה במידה סדין אלוקים. אבל אחרי שמתחילים לתקוע בשויפור, הוויה עובר למידה סור רחמים. אומר המדרש בשורש הקדוש ברוך הוא יושב, ועולה על כיסא דין בדין הוא עולה. מי טעם הדכתיב עולה אלוקים בתרועו. ובשעה שישראל לוטים את שופריהם ותוקים לפניי, הקדוש ברוך הוא אומר מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים. דחשיב הקם בכל שויפור משמא להעלם רחמים ומרחם עליהם. ואיפך להם מידה סדין למידה סור רחמים. מתי? באחד לחודש השביעי. ממשיך המדרש ואומר אשרי יהום יוידי תרועו. השם באור פונכו יעלה איכון. שואלים חז"ל, וכי אומות העולם לא יודעים לתקוע? אומות העולם לא יודעים לתקוע, מה זה אשרם יודעי תרועו? חז"ל, כן, כמה קרנות יש להם, כמה בוקינוס יש להם. חז"ל, כן, הם יודעים לתקוע, כן, אבל לא יודעים לפתות את בורם בתריעה. עם ישראל יודע לפתות את בורם, לפייס את בורם בתקיעת שופר. ואז מה קורה? אומרים חז"ל, מכירים לפתות את בורם בתרועה, והוא עומד מכיסא דין לכיסא רחמים. הוא מתמלא עליהם רחמים, והוא הופך לו מידה סדין למידה של רחמים. רבותיי, כשנותנים את הברכה של שויפרויס, הברכה של שויפרויס, כי אתו שוימיה כל שויפור ומאזין תרועו, ואין דוי מלוך.
אין דומה לך. שמעתם? כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, ואין דומה לך. למה? אם תיקח שופר עכשיו, תתקע באוזן של, איך קוראים לו, זה החדש מבחרין. הוא לא שומע. כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה, רק אתה. אז מה תגיד? כן, כולם שומעים. אבל כושבוך הוא מאזין. מאזין, יש עוד מעט פרשת האזינו. האזנה זה יותר משמיע. הוא מאזין. המון פירושים יש לזה. אחד הפירושים שמופיעים, פירוש נהדר. רבותיי, מה עושה מלך ביום ההמלכה שלו? מלך יש לו יום הולדת, 10 שנים למלכותו, 20 שנה למלכותו, שנת 7 למלכותו. מה עושה? עושה מצעד. מצעד. יושב על במה וכל החיילים עומדים שמה, מצביעים לו ועושים לו סיבובים לפי המספר של המלכות שלו, נעמדים שום שום שום, ובאים מטוסים וברבזים וטנקים וזה וכולם ויונים ובלונים, ועושים צוצח סמחצח, נכון? שואל המפרש דבר יפה. תאר לעצמך שהמלך יושב על הכיסא, יושב על הכיסא, כיסא גבוה, ומסתכל על המטס, שם המטוסים עורים למעלה וטנקים מלמטה וחיילים, ויש מופע, חבל על הזמן. פתאום המלך מרגיש שמישהו דופק לו ברגל. הוא נבהל, מי דופק לו ברגל באמצע המטס. הוא מסתכל למטה, אומר, שלום אדוני המלך. הוא אומר, כן, מה? אומר, אני זה שארגנתי את הבמה, אני מקליף אירועים. ארגנתי לך את הבמה. מה אתה רוצה? אומר, תשמע, יש לי בעיה עם העירייה, הוצאתי גג, הם רוצים להרוס. אתה יכול לדבר עם ראש העיר שירד מני? אין לך מה לעשות? עכשיו? עכשיו, בזמן ההמלכה? עכשיו אתה בא עם איזה גגון שעוד... אתה בסדר אתה? תן לראות את המטוסים! אני עכשיו באמצע הזה! הוא היה תופס אותו ככה, אומר, תורידו לו את הראש! הקדוש ברוך הוא ביום ההמלכה אומר, תבכה בפניי! כי אתה שמה שומע כל שופר ומאזין תרועו! מה זה תרועו? הגמרא לא יודעת מה זה תרועו. מה זה תרועו? או יללה או יבבה. מה זה יללה? מה? או יללה או יבבה. מה זה יבבה? של חולים. חולים. מה עושים חולים? אומרה שהיא כדרך הנאנחים. נאנחים? נאנח, יפה. מה זה יללה? של מתים. אז אמרו, לא, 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 יופי. מה הקדוש ברוך הוא אוהב? תודה, איזה מוזיקה אוהב? או של חולים או של מתים. זה מה שהוא אוהב. תגיד, זה בסדר? מה זה? הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלוכים, הוא אבא שלנו. לאבא אתה יכול לבוא בכל עת ובכל שעה, תגיד לו מה שאתה צריך. כן, אבא, אני צריך אותך, תייבב לפניי, תגיד לי מה שאתה צריך. תגיש רשימה מה כואב לך, תגיד. מתי? ביום המלכות שלי, תבוא אליי, תגיד לי, אבא, אני צריך את זה וזה וזה, דבר איתי. מי זה? כי אתו שוימיה כל שויפור ומאזין תרועו ואין דוי מלוך. אין מלך כזה בעולם, אין דבר כזה. אתה עומד ביום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא ואתה אומר, אבא אני צריך את זה, אבא קשה לי בזה, אבא קשה לי בפרנסה, אבא קשה לי בשידוכים, אבא קשה לי בחינוך ילדים, קשה לי עם החלט, דבר איתי. מתי? ראש השונה. בראש השונה לדבר איתך על זה, זה יום ההמלכה שלך, אני מתבייש? דבר איתי בראש השונה, כי אתו שוימיה כל שויפור, ומאזין תרועו, ואין דוי מלוך. בשעה שתוקים בתרוע, הקדוש ברוך הוא עובר מכיס הדין לכיס הרחמים. אומר המדרש, אומר רב יהודה, כתוב בחז"ל, מה זה, והנה איל אחר נאחד בסבך בקרנב, אומר רב יהודן, אחר כל המעשים ישראל מסתפקים בעבירות, ומסתפקים בצרות, וסופם להיגאל בקרנו של איל. שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. אומר רב יהודה ברבי סימון, אחר כל הדורות ישראל נאחזים בעבירות ומסתפכים בצרות, וסופם להיגאל בקרנוי של עין. שנאמר, השם אלוקים בשופר יתקע, אומר רב חנינא בר יצחוק, כל ימות השנה ישראל נאחזים בעבירות ומסתפכים בצרות, ובראש השנה נותנים שופר ותוקים בו, ונזכרים לפני הקדוש ברוך הוא ומוחה להם. וסופם להיגאל בקרנו של עין, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. רבו יצאי, באה הגמרא ואומרת, אומר רבי אבוהו, ולמה אל תוקים בשויפור של עיל? אומר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפוני בשויפור של עיל, כדי שאתקור לכם הקדע סיסחוק בן אברום. פירוש הדבר, כל השופרות קשרים, אבל למה השופר של עיל? כדי לזכור את הקדע. רבותיי, באה הגמרא ואומרת, אתה יודע מה קורה בשעת שופר? הכהן הגדול, האיש הקדוש ביותר בעולם,
ביום הקדוש ביותר בשנה, יום הכיפורים, במקום הקדוש ביותר בתבל, הכהן הגדול, ביום הכיפורים, בקודש הקודשים. שבעת ימים קודם יום הכיפורים מפרישים כהן גדול מביתו, מכניסים אותו לקודש הקודשים, וזקני בדין משביעים אותו. הוא נכנס לקודש הקודשים 4 פעמים במהלך יום הכיפורים. אחד הפעמים הוא נכנס עם כף ומחתה, ושם הוא מתפלל על עם ישראל. אומרים חז"ל, הוא מתפלל תפילה קצרה, התפילה מופיעה בכל המחזורים. חז"ל, למה שיתפלל הכל? חז"ל, כדי שלא להבעית את ישראל, לא להפחיד אותם. איפה הכהן הגדול? הוא לא יוצא, הוא מת, אוי ובוי! אומרים חז"ל, אתה יודע מה קורה כשהוא מבקש בקשות? כל הבקשות של הכהן הגדול מתקבלות, מתקבלות בקודש הקודשים. אומרים חז"ל, למה אסור לתקוע בשופר של פרה? כל השופרות שרים חוץ משל פרה, למה אסור בשל פרה? כי הוא מזכיר את העגל, שואל את הגמרא, לא הבנתי, מזכיר את העגל, אז למה כהן גדול הולך בעזרה עם בגדי זהב? ואת הגמרא, בעזרה הוא יכול ללכת, אבל לפני ולפנים, שם אסור, שם הולך עם בגדי לובון. אומרת הגמרא, נו, אז מה הבעיה? שופר תתקע בו, מה קרה? כמו שזהב מותר לכהן גדול, כי זהב עשו ממנו את העגל, אותו דבר, אם מותר לתקוע בשופר של פרה. אומרת הגמרא, תדע לך שאדם תוקע בשופר, כי לפני ולפנים דמו. וכמו כהן גדול שנמצא בפנים, אומר השפסמת במאמרי ראש השנה, לכן לא אומרים לשם יחוד קודש בריחו שכינתה בדחילו ורחימו, לייחד שם יודקה בבבקה אחרי בני כל מצווה. לפני לולב, אתה לא אומר יהי רצון לשם יחוד קודש, לפני הנחת תפילין אתה לא אומר לשם יחוד קודש בריחו שכינתה, לפני הטפת תפילין אתה לא אומר לשם יחוד קודש. שואל השפסמת, למה אתה לא אומר לפני תקיעת שופר לשם יחוד קודש בריחו שכינתה בדחילו ורחימו לייחד שם? שום דבר לא. למנצח לבני כל רח מזמור מתחילים, איפה לשם ייחוד? אומר השפסמת, אתה יודע מה זה שויפור? שויפור, אתה נמצא במקום כל כך גבוה מול הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך לייחד אותו, אתה נכנס בפנים, אתה נכנס לקודש הקודשים, צריך לייחד אותו. אתה יודע מה זה שויפור? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם כלי. אתה יודע איזה כלי? השופר זה הכלי הכי חביב עליי. תמליך אותי בשופר, זה התפקיד שלך. יש איזה עוד תפקיד. מה התפקיד הנוסף? השופר משתיק את היצר הרע, משתיק את השטן. כך כתוב. כתוב בחז"ל שברגע שהוא שומע את השופר, הוא משתתק. מה יש בשופר הזה? תכף נראה. בא הספר ירוש דבש ואומר, רבותיי, אני מזהיר אתכם שלא תתעכבו בתפילת שחרית. שחרית בראש השנה, אל תתעכבו. למה? עד שלא תוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא דן את כל בית הכנסת במידת הדין. ברגע שתוקעים בשופר, הוא עובר לדון במידת החסד. אם אתם, מה עושים? אתם תוקעים, מתעכבים בתפילת שחרית, בינתיים אתם נידונים בדין. למה אתם לא מרחמים על הציבור? כותב הספר ירוש דבש, חלק א' דרוש י' ד', אם דונה וראו מה נורא היום השם אשר תלעת אש סביב ועד קיעת שופר אלפי אלפים פרסאות גחלי אש בוערות, ולזאת אפילו מלאכי השרת יוחזון רעדה לבל יוקדו בגחלי אש, כי באש השם נשפט. ובקהילות פולין אומרים בשחרית הפיוט והחיות בוערות אש, מופיע מיד אחרי קדושה. מי שאומר קצת פיוטים, אפילו לא אומר, אבל אם הוא קורא את הפיוטים וקורא את הפיוטים, יש כאן פיוט שלם על עניין של האש שיש למלאכים בראש השנה. רבותיי, הוא אומר, אתה יודע מה מתנהל בשמיים? כי אי אפשר לשער גודל האש עד שמגיע שופר. כותב היערות דבש, ואז תוקעים בשופר, בא חסד לעולם. חסד בא לעולם. ולכן מלאכי השרת מצפים בכיליון עיניים לתקיעת שופר, שנאמר, אשרי יהום יוידת רועו. הוויה באור פניך יעליך ומידה סורחה ממקיאה. לכן אין להאריך בתפילת שחרית ראש השונה בשום דבר, שום דבר, עד השופר. כי איך ייתכן למעלה אש בוערת ואנו נעמוד למטה ונבלה את הזמן בשירות וניגונים של שטות מן החזנים? אתה רוצה להראות לכולם שאתה יודע להתחזן? מוסף של שמחת תורה, קח לך שעתיים, תשאיר לך, תראה לכולם כמה אתה יודע להתפיית. שחרית של ראש השנה, אתה הולך לבלות בשעון, צריך לשאיר לקדוש ברוך הוא ודאי, אבל לא בשחרית של ראש השונה.
הלוואי שלא יהיו שוררים שירים שמנגנים בבית האופרה. מזמנים אותם למלך עליון, שנתייסד לכבוד המקום המלך בכבודו, וכל רגע יש הזק מזה שלא תוקים בשופר. ירוש דבש. בא ירוש דבש ואומר, בוא תראה. 10 ימים מנסה בלעם לקלל את ישראל. הוא הגיע לבלק בראש השנה. מנסה לקלל את ישראל, עובר מפה לשם, משם לפה, מנסה לקלל. לא הולך לו. מנסה אומר, תביא לי פרים, תקים לי פה מזבח, שיבת המזבחות, תעשה פה, פעם ועין, מנסה להקריב. אומר לו, תשמע, מה עקוב? לא כבועל, מה אזום? לא זעם השם. מה, אני מנסה לקלל, לא הולך, לא הולך, לא הולך, אבאלה, לא הולך. מנסה לערער את הכעס של הקדוש ברוך הוא, הוא לא כועס, 10 ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא לא כועס. מה כתוב בפסוק? דרשו השם בימצאו, קרוב יותו קרוב, הקדוש ברוך הוא הכי קרוב אלינו, עכשיו הוא לא כועס. ואז מה? הוא גומר את 10 ימים, הולך לו, רואה, לא הולך לו, מה הוא אומר לו? דע לך, הוא אומר לו, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מל בישראל, השם אלוקיו עמו, אתה יודע למה? הוא תרועת מלך בו. הם תקעו בשופר בראש השונה, אין יותר לעבוד, חבל על העבודה, סגור העניין, אי אפשר לכעוס, אי אפשר לקלל, הכל סגור. מה עשה? שופר. אתה מבין מה זה שופר? בא טור, בסימן תו קוף פי, כותב הטור. אתה יודע מה ראשי תיבות של שופר? אין שטן ואין פגרה. ראשי תיבות שופר, טור מרבותינו הראשונים. אין שטן ואין פגרה. איפה הפסוק הזה נמצא? איפה הפסוק נמצא? במלוכים פרק א'. מלוכים א' פרק ה', שלמה המלך רוצה לבנות בבית המקדש, אומר עכשיו הניח לו השם מכל האויבים שלו, אין שטן ואין פגרה, הוא הולך לבנות בבית המקדש. אומר הטור, אין שטן ואין פגרה, ראשי תיבות שופר. מסתדר לכם? א', יפה. בא התז במקום, אומר, לא קוראים לזה השופר. קוראים לזה שופר. איפה הוא הכניס שם את א'? אומר התז, לא! יש שטן! הראשי תיבות זה שטן ואין פגרה. השטן נמצא בראש השנה, זה לא שהוא יוצא לחופש. השטן נמצא, אבל אין פגרה, הוא לא מצליח להזיק. למה? כי יש שופר. ברגע שתוקים בשופר, אז יש שטן, אבל אין פגרה, הוא לא מצליח לעבוד. מה אנחנו עושים? תוקים במעומד ותוקים בדיושיו. למה? הוא מחזל, להרבב את השטן. הוא לא מבין מה, אומר, כמה צריך לתקוע? מדאורייתא מספיק 9 קולות. תוקים עוד. 30 יושב, 30 במעומד ובחזרה ובסוף. 100 קולות. מה קרה? וואו, כמה תוקים! מה הוא? אומר רש"י, הוא בורח החוצה, הוא מתבהל. מה הולך כאן? אומר, ישראל מחבבים את המצוות, הוא בורח החוצה. מה זה? זה שופר. בא חתם סופר ואומר, מה זה? אומר החתם סופר, מה זה העניין הזה של שופר? אומר חתם סופר, שופר זה השתי הדברים העיקריים שהקדוש ברוך הוא מחבב אותם. מה? מייסי הקדה ומייסי הר סיני. אלה שני הדברים שקדוש ברוך הוא מחבב. הר סיני! עם ישראל אמר די שבנשמע. הקדה שיצחוק, לזה רואה יום ברחמים תזכור. במה התחיל מים עד הר סיני? והר סיני בוער באש עד לב השמיים. אש! מה היה עוד? אברום הובינו ואנוכי עופר ואיפר. אומר חסם סופר, תוריד את האלף של אש, נשאר שין, תוריד את האלף של אפר, נשאר פר, זה שופר. הנה מי אומר חסם סופר, הקדע סיסחוק ויקח את האש ואת המאכלת, אז האש הזה של שמה, ומה קרה ששרפו את האש, שרפו את העיל, הכל נהיה אפר. אומר רש"י פרשת בחוקי סי, של יצחק אבינו לא נאמר סחירה, למה? כי האפר שלו צבור על גבי המזבח. בא רמב"ן שם בפרשה סעקדו וגם רבינו בכי ושואלים איזה שופר הקדוש ברוך הוא לקח ותקע במעמד הר סיני. כתוב בפרקי דרב לדר שהקדוש ברוך הוא לקח את השופר של הקרן של העיל ותקע בו במעמד הר סיני. איזה שופר? מאיפה השופר? זה עלה לעולה. עולה נשרף כליל, חוץ מהאור הכל עולה כליל. אז איזה שופר? על מה שופר? אומר רבינו בכי והרמב"ן, הרמב"ן ורבינו בכי, לוקחים הקדוש ברוך הוא לקח את כל האפר, את כל האפר העלה אותו למעלה. כל האפר. ומה הוא עשה למעלה? עשה מהאפר שתי שופרות. אחד תקע בו מעמד הר סיני, והמשיך לתקוע איתו בכיבוש יריחו, דיברנו בשבוע שעבר, כך מביא בעל הטור עם פרשס, בפרשס יתרוי, והקיעה הבאה בעזרת השם תקע בשופר גדול לחירותנו, בקרוב בימינו הקדוש ברוך הוא תקע בשופר השני. ממה זה נעשה? מהאפר של מה? של אותו העיל. אומר רבי חסם סופר, אש ואפר. תוריד את האלף אם נשאר חשין ופר. במה? האפר של העקידה
והאש של העקידה, ויקח את האש במתנחלת. רבותיי, בא עם רמס. אומר עם רמס, מאמרי ראש השנה, תפרי סמכת. שויפו ראשי תיבות, והוא פיסח שתי רגליו. נו, אז דבר כזה עוד לא חשבתם. מה, איפה זה נאמר? זה פסוק שמופיע בשמואל ב' לגבי מפיבושת. מפיבושת. והוא פיסח בשתי רגליו. מה הוא רוצה להגיד בראשי תיבות הזה? כותב הספר עם רמס. העניין של תקיעה מופיע פעם ראשונה בתורה במאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו. מה כתוב שם הפסוק? ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו. ותקע לשון תקיעה, אומר הזויר. תקיעה! מה קשור לתקיעה? אומר אספס אמס. והיינו שתקיעה שויפו רומזת למלחמת היצר הורי. ובראש השונה אפשר לנצח את היצר הורי ולקצץ לו את הרגליים. שלא תהיה לו תקומה יותר. והוא מה שנרמז בשויפור, והוא פיסח שתי רגליו. בשויפור אפשר לחתוך לרגליים ליצר הורי. אם אתה יודע מה לעשות ומה לכוון, תדע לך מה הכוח שיש ביצר הורי. מה הכוח שיש לשויפור להכניע את יצר הורי. רבותיי, למדנו דברים נפלאים. מה זה שויפור? רבותיי, כאן באה השאלה, ובזה הגענו לראש השנה תשפ"א. רבותיי, השנה אין לנו שופר. אין לנו שופר. לא תוקעים בשבת בשופר. מה אתה תעשה? מי הסנגור שלך? אתה תמליך את הקדוש ברוך הוא. אמרנו בשופר יש שני דברים. מה יש בשופר? דבר ראשון, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. דבר שני, מה עושים? מסלקים את השטן. להמליך את הקדוש ברוך הוא אתה לא צריך שופר. למה? כי אני אומר כל שבת, ישמחו במלכותך. אני ממליך אותו במלכותך, שוימרי שבת וקוירי עונג. כשאני מקבל את השבת ובשש אני סוגר הכל, ואני הולך לבית הכנסת, אני קיבלתי, ישמחו במלכותך, אני שמח במלכות שלך. אני שב בבית הכנסת עוד חצי שעה חצי שבת, אני שמח בשבת. לא צריך שופר. אני ממליך אותך בשבת, ישמחו במלכותך, שוימרי שבת וקוירי עונג. אבל רבותיי, היצר הורי לא זז, אין שטן ואין פגרה. איך תקצץ את הרגליים שלו בלי שויפור? מה תעשה בלי שופר? רבותיי, באה הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, אומר רבי יצחק, כל שנה שאין תוקעים לה בראשיתה, מריעים לה בסופה. שנה שלא תוקעים בתחילת השנה, יש צרות דלות בסוף השנה. כך אומרת הגמרא. מה עושים עם זה? בא תוספות במקום קטן, אומר תוספות בשם בהג, בעל הלכות גדולות, זה לא נאמר כאשר זה חל בשבת. אם חל בשבת, לא תוקעים בשבת, לא בגללנו. כשחכמים אמרו לנו לא לתקוע. אם כך אומר, זה לא בעיה. אז מה כתוב, מה אמר רבי יצחק? הכוונה שקרה להם אונס. מה קרה? הם באו לתקוע ונפל השופר. טרח, התרסק, אין שופר. אין רזרבה. היום כל בעל תוקע יש לו שש שופרות. אומרים, אין, פעם היה שופר אחד. שופר אחד. כתוב בכמה מקומות מופיע סיפור שאחד מרבותינו תקע בשופר ולא הלך לו. אז הוא אמר להפוך את השופר, הוא לחש שם בצד השני והתחיל לתקוע. כל אחד שואל את עצמו שאלה, תגיד, מה הבעיה? שיוצאים מהעסקית, יש לו שם איזה שש שופרות, שיוציא את השחור. מה הבעיה? לא. אבל שאתה, הוא לא היה להם שופרות ככה, כמו שיש לנו. שופר אחד, אחד היה. זה מה שנשבר, אומר, אוי ובוי, נשבר, זה צרות גדולות. אבל אם זה חל בשבת, אין בעיה, אומר תוספות במקום. רבותיי, למה? כי באו חזל ואמרו לנו, אתם לא תוקעים בשופר, בשב אל תעשה. למה? אומרת הגמרא, בגלל שרוב אמר, יש חשש מה, שמה כולם רוצים לתקוע בשופר, ולא כולם בקיאים בתקיעת שופר, כי תקיעת שופר זה חוכמה. יש גזרה, שמה יתלנו בידו, וילך אצל הבקי ללמוד, ויעבירנו ארבע עמוד ברשות סרבים. אז לא נותנים לקחת שופר ולתקוע בו בראש השנה. והיינו טעם הדלולוב, ואותו טעם במגיל הססטר. כך מביאה הגמרא, תחילת פרק רביעי במסכת ראש השונה. פירוש הדבר, אין שופר. אז להמליך אותו, נמליך אותו בשבת. אבל איך נשתיק את המקטרג? המקטרג השטן, איך נשתיק אותו? אין שטן ואין פגרה. איך תשתיק אותו? והוא פיסח שתי רגליו, איך תקצץ לו את הכנפיים? רבותיי, פילי פלאות. באים חכמים אומרים, תבטל את הסנגור הכי גדול, מדאורייתא אין בעיה לתקוע. למה? אומרת הגמרא, כי זה חוכמה ולא עם מלוכה. אין בעיה לתקוע. אלא מה? יש חשש שמישהו יטלטל. בשביל זה כל עם ישראל יפסיקו את הסנגוריה? כולם יפסיקו את הסנגור, אין להם סנגור. למה? כיוון שאחד יטלטל בזימבבו ברשות הרבים. לכן זה בעיה שלי, כי הוא צריך ללכת לבית חבד, לשמוע שמישהו יתקע לו בשופר. לכן אני לא אשמע שופר. ככה כתוב בחזל, ככה אמר רובה. אם כך הוא אמר, זה מה שאנחנו עושים.
רבותיי, בוא נלמד כאן יסוד נפלא. רבותיי, נלמד מה זה שבת. שבס היא השופר שלנו. בשפר בשבת, השופר הוא השבת. מאיפה אנחנו יודעים? האדם הראשון חתם מתי? ביום שישי, בשעה העשירית. ב-11 נידון, ב-12 עשה בחנינה. הוא ידע שהוא יקבל עונש. הוא ידע שהוא יקבל עונש. באה שבת ואמרה, ריבונו של עולם, מה? אתה הולך להניש אותו בשבת? שבת אתה הולך להניש אותו? איכן ברכתו של שבת ויברך אותו? איפה הקדושה של שבת ויקדש אותו? איפה זה? אומרים חזל פרק דרב לעזר פרק י' בערב שבת נכנס אדם הראשון אצל גן עדן. והיו מלאכי השרת מקלסים אותו ומכניסים אותו לגן עדן. ובערב שבת בין השמשות גורש ויצא משם. והיו מלאכי השרת אומרים, אדם ביקר בל ילין נמשל כבהמות נדמו. באה השבת לפני והקדוש ברוך הוא ועשתה לו סנגוריה. השבת עמדה סנגוריה על מי? על אדם הראשון. ומה אמרה? ריבונו של עולם, בששת ימי עשה לא נהרג אף אחד, עכשיו תהרוג אותו. מה אמר לו? ביום אוכלך ממנו, מות תמות, אתה הולך להרוג אותו בשבת? בי אתה מתחיל? בשבת אתה מתחיל? זוהי קדושתי, זוהי ברכתי, שנאמר ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. אומרים חז"ל, ובזכות יום השבת ניצול אדם מדינו של גיהנום. שבת ואמרה, ריבונו של עולם, לא בשבת, לא בשבת. פרקי דרב לעזר פרק כ', רבי יהודה אומר, הקדוש ברוך הוא שבת ראשון בעליונים, ואדם שמר אותו ראשונה בתחתונים. והייתה השבת משמרתו מכל רע, ומנחמתו מכל שנאמר, ברוב שרפאי בקרבי תנחומך ישעשעו נפשי. מה הגן על אדם הראשון? מה הגן עליו? שבת קודש. אז מה הסנגור שלנו? מה מגן עלינו? שבת קודש. אומרת הגמרא במסכת שבת קי"ט, אומרת הגמרא, אומר רב חסדא, אומר מרוקווה, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו, שני מלאכים מלווים לו לאדם, מניחים ידיהם על הראש שלו ואומרים לו, ושר עווניך וחטאתך תכופר. עזרת השם, עוד כמה שעות נגיד ויחולו, ושר עווניך, שני מלאכים מלווים אותנו. מלאכים מלווים אותנו מהגינה, מהבית הכנסת, איפה שנהיה. מלווים אותנו ואומר, בשר עווניך וחטאתך תכופר. אתה מבין מה זה שבת? אתה מבין מה הכוח שיש לשבת? רבותיי, אם ככה בוא נלמד דבר נפלא. באה הגמרא ואומרת, אם ראש השנה לא תוקעים בשופר, מה קורה? מרעים לה בסופה. למה? כי לא הרבבו את השטן, והשטן כל הזמן קטרג. אומר תוספות, זה לא אם זה בשבת, אם שבת אין מה לדאוג. למה? כי החכמים אמרו לא לתקוע. רבותיי, למה באמת לא תוקעים בשבת? למה? התשובה כתובה בקטע שאומרים האשכנזים שמתפללים נוסח ספרד לפני בורחו. לפני בורחו. אם אתם אין לכם את זה, תיקחו סידור נוסח ספרד לפני בורחו. מה הם אומרים? שבת, כן, שבת. אצל אחינו האשכנזים. כן, כגוונה. מה כתוב שם? קד איל שבתא. אית יחדת והתפרשת מסיטרא אחרא. כאשר מגיעה השבת, היא מתייחדת ופורשת מהסיטרא אחרא. אומר לסיטרא אחרא, לך לחיים טובים ולשלום. וכל דינין מתברין מיני, ואי הוא השתערת בייחודה דנהירו קדישה. מה הפירוש של הדבר? כל הדינים בורחים ממנה, והיא נשארת בייחוד העליון, והתעטרת בכמה איטרין לגבי מלכה קדישה. היא מתעטרת בכמה כתרים לפני המלך הקדוש. וכל שולטנה רוגזין, ומורי דדינה, כולו ארקין ויתברו מינה, ולת שולטנה אחרנה בכולו אלמין. אין שולטה אחרה בכל אלמין. מה פירוש דבר? כל שלטון הכעס והרוגז ובעלי הדינים, כולם בורחים ונמלטים ממנה, ואין שלטון אחר בכל העולמות. שמעתם מה הוא כותב פה? וכל דינין מיתברי מיני. כל הדינים הולכים הביתה. אז בשבת אין דינים. אומר הספר דביר הקודש, עכשיו אתה מבין את הגמרא במסכת הנדרין. בשבת הגיהנום עובד? זה לא שהוא לא עובד. הוא עובד, אבל חלקית. למי הוא כן עובד? למחללי שבת הוא עובד. אלה שחיללו שבת, אז ממשיכים לשרוף אותם גם בשבת. על מי שעשה איזה עבירה אחרת, אז זה סגור בשבת. מתי? כל אחד מתי שהוא הכניס את השבת שלו, מתי שהוא הכניס את השבת שלו, ככה מוציאים אותו מהגיהנום. אז אם הוא קיבל שבת שעה לפני הזמן,
השעה לפני הזמן מוצאים אותו. אם הוא הוציא את השבת שעתיים אחרי הזמן, השעתיים אחרי הזמן מחזירים אותו. יש אחד מחליט את השבת 10 דקות כבר אחרי הצפצוף. נו, מתי הוציאו אותו? 10 דקות אחרי הצפצוף. מתי הוא מוציא את השבת? הוא לוקח את הסיגריה לבית הכנסת, שיהיה לו מה שנקרא ליתר ביטחון. כל חצי מטוס שעובר, הוא בטוח, הנה זה הכוכב הראשון. הוא כבר והוא רחום. זה אללה, רק כשמכניסים אותו, ידחפו אותו לג'הנם. כך כתוב. הגיהנום מושבת בשבת, מוציאים את כולם החוצה. דיברנו על זה פעם, שהגנבים שישנם, אלה סוחבים כל הזמן דברים מהגיהנום. למה? שהם יוצאים החוצה, הולכים להיכנס, אז בשבת איפה נמצאים? בגיהנום של שלג. כך כתוב בחז"ל. אז מה הם עושים? לפני שמכניסים אותם לתוך הגיהנום, הם מכניסים תחת בית השחי שלהם קודיום של שלג, קצת לצנן את עצמם בגיהנום, שיהיה קצת יותר קריר. רבותיי, בשבת אין דינים, ובשבת אסור לסנהדרין לדון ביום שישי. אומרת הגמרא בסנהדרין למד בית, דין אלף פושט גומרים בו ביום לזכות וביום שחב לחובה. לפיכך אין דנים לא בערב שבת ולא בערב יום טוב. אומר הרמב״ם, פרק כ"ד מלכי שבס, אין עונשים בשבס, אף על פי שהעונש מצווה עשה, אינו דוחה שבת. כיצד? הרי שנתחייב בבית דין מלכויס, או מי זה? אין מלכים אותו ואין ממיתים אותו בשבת, שנאמר לו תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זו עזרה לבית דין שלא ישרפו בשבת, מי שנתחייב שריפה, והוא עדי לשאר עונשים. רבותיי, מה כתוב כאן? משמע שבשבת אין עונשים. למה? אומר הזוהר, וכל דינין מתברין מיני. אין דינים בשבת, אין. אין. וכל דינים מתברין מיני. אז גם אם בית דין צריכים להלקות מישהו, צריכים להוציא מישהו להורג, לא בשבת. שבת אין דינים. שבת אנחנו מנוקים מהדינים. יוצא שמה, רבותיי? שבת אין דינים. אם אין דינים לא צריך שופר. בשביל מה היינו צריכים שופר? בשביל מה? המלאכה של הקדוש ברוך הוא, איך עושים אותה? על ידי מה? שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת. זה השמיכה של שבת, זה המלאכה שלו. מה צריך? להשתיק את המקטרג, צריך שופר. לא צריך שופר, למה? אין בשבת מקטרג. אין. וכל דידי מתברי מיני ולת סיטרה אחרא, אין שום דבר, הכל נמקק. רבותיי, בא הרוקח בהלכות ראש השנה, ואומר, אין תוקים בראש השנה משום גזירת דרבה. ועוד, כי בשבת היא אות, וישראל נשמרים בו. אז מה? אז לא תוקים. רבותיי, בא אבן עזרא וחיבר פיוט. מה הוא חיבר? כי יש שמר השבת, אל ישמר איני. מה הוא אומר? תשמור את השבת, אתה לא צריך את השופר שישמור עליך. מי ישמור עליך? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. שבת המלכת את הקדוש ברוך הוא, ישמחו במלכותך. שמחת בהמלכה של הקדוש ברוך הוא, כי יש שמרה שבת, אל ישמרני. הוא! אתה צריך את ההגנה? הוא יושב בדין בראש השנה, הוא יושב בדין, מחר בבוקר הוא יושב בדין, הוא יושב בדין אבל אני מוגן. למה? כי השבת האות. אם אתה שומר את השבת, אל ישמרני, הקדוש ברוך הוא ישמור אותי. אלה הדברים שאומר אבן עזרא. רבותיי, בוא נלמד דבר נפלא ביותר. באה הגמרא בראש שונה דף חפתה, תחילת פרק רביעי. אומרת הגמרא, יום טוב של ראש השונה שחל להיות בשבס. במקדש היו תוקים, אבל לא במדינה. מינו הנמילי, מה החילוק? אומר רב לוי בר לחמה, אומר רב חמוי בר חנינה. כתוב אחד אומר שבתון זיכרון תרועה, ופסוק אחד אומר יום תרועה יהיה לכם. אז יום תרועה או זיכרון תרועה? מה אומרת הגמרא? אם זה חל בשבת, זיכרון תרועה. אם זה חל בחול, יום תרועה. יופי מאוד, עד כאן דברי הגמרא. בא מהר"ם חגיז, בביורו, בספרו, לפרקי אבות, אומר המהר"ם חגיז. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. איפה כתוב הפסוק זיכרון תרועה? איפה כתוב זיכרון תרועה? רבי חנניה בן עקשיא. זיכרון תרועה כתוב בפרשת אמור. אמור, שם כתוב זיכרון תרועה. איפה כתוב יום תרועה? בפרשת פנחס. יפה. שואל המהר"ם חגיז, תגיד, מה יש לך יותר, זיכרון תרועה או יום תרועה? יום תרועה. אז למה אתה כותב זיכרון תרועה ראשון? אומר המהר"ם חגיז, יסוד צצה. אומר המהר"ם חגיז, פרש חומש ויקרו ניתן לעם ישראל בשנה הראשונה לצאתם ארץ מצרים. פרשת סמויר ניתנה להם בשנה הראשונה. פרשת במדבור ניתנה להם בשנה השנייה. מתי יצאו עם ישראל ממצרים? באיזה יום בשבוע? לא הייתם שם.
יום חמישי. אם יצא יום חמישי שיצאנו ממצרים, מתי היה ראש השנה? שבת. מאיפה אתה יודע? יש כלל שאומר את בש גר דק. מה זה אומר? א' דה פסח, תשעה באב, ב' דה פסח, שבועות, ג' של פסח, ראש השנה. אם ראש השנה יצא, אם פסח יצאו ביום חמישי, אז מתי ג' של פסח? שבת! נכון? יצא ג' של פסח מתי? אחד זה יום חמישי, שתיים שישי, שבת! אז השיש יוצא לך ראש השנה בשבת. אומר המהר"ם חגיז, אם יצא הפעם הראשונה שיצאו ממצרים, ראש השנה היה בשבת, ופחומש ויקרא פרשס, מה? פרשס אמור ניתנה להם עוד במדבר, אז מה כתוב שם? יוין זיכרון טרו! למה זיכרון טרו? כי באותו שנה לא תקעו. זה רק זיכרון טרו! אבל פרשת פנחס נאמרה בשנה השנייה. מאיפה אני יודע? איך כתוב בתחילת חומש במדבר? וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם ארץ מצרים לאמור. אז פרשת פנחס מתי נאמרה? בשנה השנייה. מתי היה בשנה השנייה ראש השנה? מתי? מתי? ביום חול! אז מה כתוב שם? יום תרוע. יום תרוע! תקעו בשופר. רבותיי, אלה הדברים שאומר המהר"ם חגיז. וכאן אומר המהר"ם חגיז, תשובה נוספת. אומר המהר"ם חגיז דבר נפלא. נקרא את הדברים שלו בפנים, עוד תו קוף מם. ואם תזכה לדעת הטעם האמור בזוהר חלק א' דף ממחה עמוד א', תנוח דעתך בעד משהו מסיימים בשבת, במקום השכיבנו, מסיימים את המילים האחרונות לא בשומר עמו ישראל עד, אלא הפורס סוכת שלום עלינו. רבותיי, במאמר המוסגר, המילה פורס והמילה שופר היא אותו מילה. בשבת, במקום השופר, הוא פורס עלינו סוכת שלומך. מי? מי? הקדוש ברוך הוא פורס, הוא עושה שופר, הוא בכבודו פורס עלינו שופר. אומר המהר"ם חגיז, בשבת לא גומרים שומר עמו ישראל עד. איך גומרים? הפוירס. הפוירס הוא כשולם שלא כדרך חול. לפי שאין שופר בשבת, הוא משומר את השבת מן המזיקים, ושבת שלום קרין עלי. קוראים לזה שבת שלום. למה? לפי כך אין דנים בשבת. הסנהדרין לא דנים. דכתיב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ואפילו ראשי ישראל ששמרו שבת, יש להם מנוחה בשבת. אם כן, מטעם זה נמי אין תוקעים בשבת. אתה יודע למה לא תוקעים? הרם חגיד. כדי שלא יטעו לומר שיש דין ומקטרגים בשבת, כי אם יתקעו תגיד, למה תוקעים? כי השטן עובד בשבת. השטן לא עובד בשבת. ואנו באים על ידי השופר להרבב אותו, ואין הדבר כן. כי בשבת הכל שלום. אין שטן ואין פגרה. בשבת לא צריך שופר. מה זה ראשי תיבות שופר? אין שטן ואין פגרה. אומר המהר"ם חגיז, בשבת אין שטן ואין פגרה. ולפיכך לא חותמים, שומר עמו ישראל עד כמו בחול, וגם לא תוקעים, אלא מה גומרים? הפורס סוכת שלום. רבותיי, בואו תראו מה אומרים אחינו הספרדים באשכיבנו. אשכיבנו. תפתחו אשכיבנו של אחינו הספרדים, כל בתי החולים בתוכו. בואו נקרא בפנים. והגן בעדינו ועשר מעלינו מכת אויב, דבר, חרב, חולי, צרה, רעה, רעב, יגון, משחית, מגפה, שבור ועצל, השטן, מלפנינו ומאחרינו, ובצק נפך תסתירנו, ושמור צאתנו ובואנו, לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, כי אל שומרנו ומצילנו אתה, מכל דבר רע ומפחד לילה. ברוך אתה השם שומר עמו ישראל עד. מה עושים בשבת? תשמעו, והגן בעדינו, ופרוס עלינו סוכה שומך. סגרו את הבית חולים. אין רעב, אין חולי, אין רעב, מגפה, הכל סגור, רק יולדות. שום דבר. לא מקבלים שום מחלות, הכל סגור. סגור! מה זה? שבת אין שטן, אין שטן ופגרה. אין השכיבנו לשלום. ופרוס עלינו, ופרוס ראשי תיבות שופר. השופר הוא מגן עליך, שבת זה השופר. לא צריך לא שטן, לא מחלות, לא פגע, שום דבר. יש לנו שבת בעזרת השם עוד כמה שעות. שבת נכנסת, שבת ראש השנה, זה המלאכה של הקדוש ברוך הוא. מאיפה הוא לוקח את זה? מהזוהר. בואו נקרא את הזוהר רבותיי. בואו ראה בשעה שקידש היום בליל שבת. סוכת שלום נפרסת בעולם. ומי הסוכת שלום? דה שבתה.
ומטעם שכל הרוחות והשדים וכל צד טומאה כולם מסתתרים, שהרי מאחר שהקדושה נתעוררה לשחות בעולם, רוח הטומאה לא יעורר עמה, כי זה מפני שבורח. ואז בשבת נמצא העולם בשמירה עליונה, ואין צריך להתפלל על השמירה ולומר שומר ישראל עד. למה? כי הברכה הזאת נתקנה רק בימות החול, שהעולם צריך שמירה. אבל בשבת סוכת שלום שורה בעולם, ואפילו חייבי גיהנום שמורים. במקום לומר שומר ישראל, אומרים מה? הפורס סוכת שלום, זוהר. אז אין לנו שטן ואין פגרה. לא אומרים שומר עמו ישראל לעד, הפורס, ראשי תיבות שופר, אותם מילים. השופר! סוכת רחמים ואיים שלום. הוא פורס עלינו. ממליכים את הקדוש ברוך הוא בשבת שנאמר, ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקורא עיני. ממליכים אותו בשבת. מה אתה פחד משטן? אין שטן. וכל דיני מתברי מיני, אין שום שטן. שבת אתה משוחרר מזה. רבותיי, למדנו מכאן. מה הכוח שיש לשבת? אין פחד. אומר תוספות, אם ישחל בשבת אין לך מה לבחות, שכל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה מראים לה בסופה. למה? אין שטן, אין מקטרג, רק האבא שלי יושב על הכיסא. אם אבא שלי יושב על הכיסא אני יותר רגוע. אם לא יבוא הוא מהפרקליטות, איך קוראים לו, זה שכל הזמן ממציא דברים, זה, יבוא מישהו וימציא דברים, לא, אין סגור, אין שום אחד, לא מגיע, לא שטן, לא שום דבר, אין עלינו שום דבר. אבא יושב, נדבר איתו, לא יגיד אחד, אל דבר, אין, אני מדבר, אבא שלי שם. אני נכנס לאבא שלי לדבר איתו. למדנו מכאן מה הכוח שיש לשופר. רבותיי, בא החתם סופר וזורק עוד פצצה. אומר החתם סופר, אני רוצה לומר לכם דבר נפלא. מה עושה השופר? ממתיק דינים. שבת היא הרחמים בגוף המצב. היא השבת בעצמה. אומר החתם סופר, דם זה דינים. מה זה חלב? חסד. לכן דם נעקר ונעשה חלב. כשנעקר דין, נעשה חלב. רבותיי, אומר החתם סופר דבר נפלא. מה המקור לכך שראש השנה הוא יום הדין? מאיפה זה לקוח? תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. מה ראשי תיבות של תקעו בחודש שופר? אומר החתם סופר, תקעו בחודש שופר, ראשי תיבות, שבת. תקעו בחודש שופר שבת, שבת לא תוקעים. אומר לא! תיקעו בחודש שופר כשזה חל בחול, אבל אם זה חל בשבת, אז לא צריך, למה? כי השבת עצמה היא התקיעה. השבת הופרוס עלינו, היא השופר. מה המילים הבאות? תיקעו בחודש שופר בכסל יום חגנו. מה ראשי תיבות של בכסל יום חגנו? חלב. מה זה חלב? חסד. ושבת כולכו רחמים, הכל רחמים. הכל חלב, הכל לבן, שבת הולכים לבן, המקובלים הולכים מלמעלה, זה מטה לבן. למה? שבת הכל חלב. מה למדנו מכאן? שמה? שבת היא השופר בעצמו. מאיפה אני יודע שהשופר הוא בעצמו? רבותיי, שולחון אורך. ערב ראש השנה תוקעים בשופר? למה לא תוקעים בשופר? לעשות הבדל בין מה? לתקיעת רשות, לתקיעת חובה. נכון? לא תוקעים בשופר. יפה מאוד. למה אי אפשר לתקוע ביום שישי? בשבת לא תוקעים. שבת לא תוקעים, תתקע ביום שישי, תקע ביום שישי, צמוד לשבת, בין כל מחר לא תוקעים. המחויב יהיה לך רק ביום ראשון, למה לא לתקוע? אומר השערי ציון לא תוקעים, למה? לא תוקעים בשופר ביום שישי, למה שלא יתקעו? מה התשובה? מה התשובה? כי מחר שבת ותוקעים בשופר. תוקעים בשופר בשבת? מי תוקע בשופר? ופרוס עלינו סוכת רחמים וחיים ושלום, ופרוס השבת היא התקיעה בעצמה. תוקעים בשופר, לא שומעים את זה, אבל יש תקיעת שופר. ולכן לא תוקעים ביום שישי ערב ראש שנה, להפסיק בין חובה לבין בין רשות. רבותיי, אני, כתוב בספרי הקבלה, אנחנו רק יכולים לקרוא, כתוב בקיצור כוונות רמחל, שחל יום טוב ראשון של ראש השונה בשבס, או יום טוב ראשון של סוכס בשבס, אין שופר ואין לולב. אבל לכוון את כוונות התקיעה, צריך לכוון כאילו יש תקיעת שופר. לכוון, אני לא יודע מה הכוונות, אבל אלה שיודעים, יודעים. מכוונים את הכוונות של תקיעה והכוונות של נענועים, ארבע מינים, כאילו יש ארבע מינים, אבל אין ארבע מינים. אין שופר, מה תתקע? צריך לכוון בזה שהוא כאילו עושה מצווה. כי הפעולה נעשית וביתר כוח, כי השבת גורם, רק אסרו שלא לעשותה. ודי לנו בכוונה. לא עושים את זה, אבל הכוונה של התקיעות יש. למה? כי השבת עצמה תוקעת.
שואל רב חיים, רב שרויה דיבילסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, בספרו פתח עיניים, ואיפה עושים את הכוונות האלה? לא תוקעים בשופר, מתי? לפני 18, אחרי 18. במוסף, במילים למען שמו באהבה, שם מכוונים את כל הכוונות של שופר. אתם בטח יודעים מה מכוונים, אז זה המקום. טוב, זה המקום. פירוש הדבר שמה? שופר אין. אין שופר. אז מה עושים? ופרוי שולנו! השבת היא השופר, היא תוקעת בשבילנו. במה? ישמחו במלכותך, נמליך אותך עם שופר. איך? בשבס, השבת עצמה תוקעת. רבותיי, בא חסם סופר ואומר פצצה, מופיע בחלק ג' עמון שיץ סמך ד'. אנחנו נבקש עוד כמה שעות מהקדוש ברוך הוא, זוכרנו לחיים, מלך חופץ בחיים, וכוסבנו בספר החיים, למענך ולמענך, אלוהיקים חיים. שואל החסם סופר, בשביל מה אתה חוזר על זה פעמיים? זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך, זוכנו לחיים, וגמרנו. משמע, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, מקודם אמרת חיים בלי ה', עכשיו החיים, מה, הוספת ה' תוספת, מה הבקשיש שנכנס, עוד אחד. אומר חסם סופר, יש שני חלקים בבקשה. זוכנו לחיים, יש כל מיני סוגי חיים. רבותיי, פיל לא חי, ג'ירפה חיה, ג'וק חי, היפופוטם חי, כבש חי, גם הם חיים. דבר ראשון, תבקש חיים כמו כל בעל חיים. כמו בעל חיים, זוכנו לחיים. כמו שם, אתה רוצה שהעולם יהיה שומם? אתה רוצה בריאות. אז כמו שאתה רוצה היפופוטם, ואתה רוצה פיל, ואתה רוצה קוף וג'ירפה ויתוש, אני גם רוצה חיים. הם רוצים לחיות, גם אני רוצה. מאיפה לומדים את זה? אומר החסם סופר. בשעה שיונה, הקדוש ברוך הוא לקח לו את הקיקיון, אז מה הוא אומר? למה לקחתי את הקיקיון? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה חסת על הקיקיון ואני לא אחוס על נינווה? אומר החסם סופר, כמה זה חס? כמה זה חס בגימטריה? 68. כמה זה חיים בגימטריה? 68. פירוש דבר שמה? שחיים באים מצד שהקדוש ברוך הוא חס עלינו. חס! נותן 68, זה חיים. אבל זה חיים של בהמות! זה חיים של קיקיון! חיים רוחניים זה לא חיים! זה החיים! זוכנו לחיים זה החלק הקטן של חיים, של כל סוגי החיים. זוכנו לחיים וכותבנו בספר החיים. מה זה החיים? אומר חסם סופר, תוסיף לחיים את ארבע אותיות של חיים, כמה אתה מקבל? חיים 68 ועוד ארבע אותיות? 72 חסד. מה זה 72 חסד? חיים של תורת חיים ואהבת חסד! זה מבקשים מהקדוש ברוך הוא. לכן יש כאן שני חלקים, זוכנו לחיים, חלק אחד, 68. אתה חסת על הקיקיון, חס גם על נינווה. זה חלק אחד, אבל יש חלק נוסף. תראינו בספר החיים, החיים, זה חסד. עד כאן הדברים. רבותיי, אומר חסם סופר, ישנו דבר שנקרא צירופי הוויה. צירופי הוויה. הציבור פה מכיר את זה, אני רואה את הפרצופים פה, רובם מקובלים. יש דבר שנקרא צירופי הוויה. איפה יש לנו את זה? בברכת ראש חודש, ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, בכל שם יש כוונה של החודש. יש כוונה, תסתכלו בכל הסידורים, זה מאבני יששכר. יופי. זה נקרא 12 צירופי הוויה. יש דבר כזה. מה עושים בראש חודש של תשרי, מה עושים? מה לחכות? למי? למי לחכות? צריך לכוון בברכת החודש. מה אתה עושה? ברוך אתה השם, מקדש ישראל, ומקדש השבת וישראל ביום הזיכרון. שם צריך לכוון את זה. לא, לא כל כך פשוט. טוב, אתם מקובלים, אני רוצה להגיד לכם איפה. אתם יודעים לבד איפה מכוונים. איזה שם מכוונים? השם שמכוונים הוא נקרא ו-ה-י-ה. זה השם. זה י-ק, ו-ק, אבל בשינוי. ו-ה-י-ה. י-ה נמצא בסוף, ו-ה נמצא בהתחלה. מה שנקרא, והיה עם שמוע. החלוקה הזאת בצורה הזאת. מאיזה פסוק זה יוצא? ויראו אותה שרי פרו. אמרתי שיש לכם מקובלים פה. הנה. ואוכל שרי פרו. מה קשור שרי פרו לראש השנה? דיברנו בתחילת העניין, שמה? שפרו קשור לראש השנה. טוב, ויראו אותה שרי פרו, מה זה קשור לשרה? טוב, זה המקובלים יסבירו לכם. רבותיי, אני רוצה לקחת. כתוב בספרי הקבלה. יש דבר שנקרא מילוי הוויה ביוד. מה זה מילוי הוויה ביוד? מילוי הוויה ביוד הוא חסד. איך עושים את זה? כותבים את כל השמות הוויה ביוד. יוד זה יוד וו דלת. כמה זה? 20. אחרי זה יש ה-ה-ה-יוד. כמה זה? 15. וו יוד וו?
22. ועוד פעם היי, עוד 15. אז מה יש לנו? 20, 15, 35. ואחרי זה יש לך 22, כמה הגעת כבר? 57. ועוד 15, 72. יופי, אז כמה זה? חסד. מילוי הוויה ביוד, נותן לך חסד. יפה מאוד. מה זה הגימטריה? הגימט של חסד זה גימטריה של בחן. בחן. בית חף נון סופית. בחן תן פחדך, וחן תן כבוד, וחן צדיקים יראו וישמחו, וחן. מה זה בחן? כותב אבו דרם, הזכרנו מקודם, שראש השנה אנחנו מרגישים מאוד טוב, נכון? אוכלים גזר ורוביה וסילקה וקרטי ואננס ודברים טובים, והכל אוכלים. יפה מאוד. אומר אבו דרם, אנשי כנסת הגדולה שתלו לנו את המילה בחן. אתה יודע למה? איפה היא כתובה בתנך המילה ובחן? אסתר המלכה לפני שנכנסה לחשברוש, מה אמרה? ובחן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אז תגיד, וכן תן כבוד. וכן, אסתר המלכה הלכה להיכנס לפני אחשוורוש. היא אמרה, אוי ואבוי, מה יהיה? עבדתי, עבדתי. אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים בראש השנה, ובכן תן כבוד. אולי אתה בא אשר לא כדעת וכאשר עבדתי, עבדתי. תבין. אומר אבו דרם, להכניס אותנו לאווירה של אסתר המלכה לפני שנכנסה לחשברוש. מה יכול לעשות לה? מקסימום להמית אותה. היא חיה כאן, מתה כאן, למעלה היא חיה. מה יש לפחד? סיבוב אחד. ואתה למעלה, ליד כיסי הכבוד, הלכה למות בשביל עם ישראל. אומר החסם סופר דבר נורא. אתה יודע מה זה ובכן? ובכן זה גימטרה של 72. אומר המנות הלוי, אסתר המלכה ביקשה ממרדכי היהודי, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, כמה? שלושת ימים גם אני ונערותיי אצום כן. שואל המנות הלוי, למה שלושת ימים? למה לא שבוע כבר אנורקסיה לגמרי? למה שלושת ימים? למה? כי שלושת ימים כמה נותן בשעות? 72 שעות. אמרה, אם תצומו עליי שלושת ימים, אני אגיע ל-72 שעות, ובכן אני אקבל הגנה של 72 שעות, אבוא אל המלך. שאני מוגנת, על ידי מה? מוגנת לבוא אל אחשוורוש, עם צום של עם ישראל, 72 שעות, אני מוגנת. זה מה שכתוב. אומר חסם ספר דובר נוירו, רבותיי. נאמר בספר הושע, יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו, ונחיה לפונו. יחיינו מיומיים, וביום השישי יקימנו ונחיה לפונו, אבל מה זה מדבר? אומר הגאון מווילנה, זה מדבר על עקדת יצחק. אנחנו מבקשים בעקדת יצחק לזרעו היום ברחמים תזכור. מבקשים בכל דרך אפשרי, ויקח את המאכלת, ולמה נקרא שמה מאכלת, שאנו אוכלים בזכותה עד עצם היום הזה. על מה אוכלים? אומר הגאון מווילנה, יחיינו מיומיים. ביומיים שאברהם אבינו הלך לעקדה, בזכות זה אתה מבקש. ביום השלישי, ואיסו אברום מסיינו וירץ המקום מרחוק, ביום השלישי וניחי אלפונו, זה עוד לא התחלנו לקחת מזה, אפילו לא כיסה מהשכר הזה. ביום השישי מהקדה בעצמה, פינת לא לקחנו. אלה דברי הגאון מווילנה על המדרש, אומר חסם סופר, כאשר ראש השנה הוא יומיים, כמה שעות זה? 48. 48 שעות אין לך חסד, אז מה עושים? לוקחים שופר ותוקעים בשופר, מה? כדי להגביר את מידת החסד על מידת הדין. אומר החתם סופר, אבל כאשר חל שבת עם ראש השנה ביחד, אם חל שבת עם ראש השנה ביחד, אז כמה יש לך פה? שבת, ראש השנה וראש השנה. אז יש לך כאן כמה? שלושה ימים. אם יש שלושה ימים, אתה לא צריך את השופר, למה? כי עצם זה שיש לך שלושה ימים, מה זה? 72 שעות, 72 שעות, נותנים לך חסד. אז זה המעלה של יחיינו מיומיים. אתה צריך מה? אתה צריך את החסד שיעזור לך שויפור. אבל אם יש לך מה את היום השלישי שמצטרף לך שבת, אתה מוגן. בא תז ואומר התז בסימן רי סמך זין. אז למה אנחנו אומרים ושמור צאתנו ובואנו לחיים השלם מהטבע עד עולם? אשכנזים אומרים בשבת. לפני שאומרים ופרוס עלינו ושמור צאתנו. של מה ושמור צאתנו? אמרת וכל דינים מתאברים מיני אין דינים. אז מה אומרים אשכנזים ושמור צאתנו? כותב התז, אתה יודע למה?
ההבטחה הזאת של שמור צאתנו ובואנו, ששבת מגינה עליך, זה רק אם אתה שומר שבת כמו שצריך. אם אתה שומר שבת כמו שצריך, אז השבת ישמור עליך. כי ישמרה שבת, כן ישמרני. אבל אם אתה ככה, חלק בגלל שאתה יודע, וחלק בגלל שאתה לא יודע, וחלק בגלל שאתה חושב שזה מותר, וחלק בגלל ששמעת שיתכן בשינוי זה מותר, או חלק בגלל שאתה חושב שבכך אפשר לנהוג ככה, אתה לא שומר שבת. אז למה שהשבת תגן עליך? אומר התז, לכן אומרים, הוא שמור צאתנו, למה? כי אנחנו מפחדים. אולי השבת לא תשמור עלינו כמו שצריך. כי ישמרה השבת, כן ישמרני, רק אם אתה שומר את זה כמו שצריך, אבל אם אתה לא שומר את זה, אתה מפחד. רבותיי, למה אני מביא את כל זה? כי בעל הערוך לנר אומר שמה שמובטח לנו, שבשבת לא נאמר כל שנה שאין מרעים, אין תוקים לה בתחילתה, מרעים לה בסופה. מה אומר תוספות? לא שזה חל בשבת. אם זה חל בשבת, אתה מוגן. למה? כי החכמים אמרו לנו לא. למה החכמים אמרו לנו לא? כי הם חששו, אולי מישהו יטלטל את השופר ויעבור על הטלטול ברשות הרבים בשבת. שווה לבטל את כל התקיעות שופר. שואל הערוך לנר, ומה קורה עם בן אדם שכל שבת מטלטל? כל שבת מטלטל. אז הוא כן יכול לתקוע בשופר. אתה בן כל מטלטל. אתה גם כל מטלטל ברשות הרבים. אתה מטלטל. אז אין לך שום סיבה לא לתקוע. למה לא תוקים? למה לא תוקים? כי חוששים שמישהו יטלטל, אבל אחד מטלטל במקום שאין עירוב. אתה מטלטל, אז תתקע בשופר. אומר ערוך לנר, במצב הזה, מה עליך נאמר בגמרא? כל שנה שאין תוקים לה בתחילתה, מריעים לה בסופה. אתה תסבול צרות צרורות. למה? כי כל מה שמנעו את השופר, למה? כדי שמישהו לא יטלטל ברשות הרבים. אבל אתה מטלטל ברשות הרבים. אתה מטלטל, אז למה שתהיה מוגן? בא ערוך לנר, ואומר דבר נורא, נמצא בספר מנחת אני, בפרשה סאזינו. כותב ערוך לנר, תבדקו דבר פלא. ישנם שנים שראש השנה חל בשבת, אלה היו השנים הכי יפות של עם ישראל. הכי יפות! והיו שנים שראש השנה חל בשבת, אלה היו השנים הכי רעות של עם ישראל. הוא מונה את השנים הכי קשות שעברו על עם ישראל. דברים לא רעים. אף על פי שכתוב ככל שנה שאין תוקים לה בתחילתה, מרים לה בסופה, זה לא נאמר על שבת. הוא אומר, הנה אני אראה לך שנים שסבלו צרות צרורות על זה שלא תקעו בשבת. מצד שני, אתה מוצא שנים טובות, אז מה תגיד? זה באמת לא משנה. תוקים או לא תוקים? רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אז מה החלוקה? מה החלוקה? התשובה פשוטה מאוד, אומר ערוך לנר, במשל. אומר ערוך לנר, רבותיי, אני רוצה לתת לכם משל. אולי נסביר את המשל בהקדמה. כתוב בחז"ל שכל יום מימות השבוע יש לו זוג. כך כתוב בחז"ל. לראשון, שני. לשלישי, רביעי. לחמישי, שישי. שבת, מה אין לה? אין לה זוג. מה אמר הקדוש ברוך הוא? באה שבת ואמרה, אין לי זוג. מה הקדוש ברוך הוא אמר? כנסת ישראל יהיה זוגך. יפה. אז מי הבת זוג שלנו? מי? השבת היא הבת זוג שלנו. יפה מאוד. רבותיי, מספר ערוך לנר משל. משל למלך אחד שאחד השרים שרח. אחד השרים עשה לו מה שנקרא מלשינות לאויב שלו. מלשינות, הלשין. הלשין, מסר מידע, השם ירחם. מה העונש על דבר כזה? מוות, אין שום משחקים. מרידה במלך, מסירה לאויב, מוות! הוא ידע שהוא גמר את הקריירה. תפסו עליו, גמר, נגמר הקריירה. מה הוא עשה? הוא רץ לכל השרים המקורבים שלו, ואמר, תעשו טובה, דברו איתו, תגיד לי, זה היה מידע, לא חשבתי, הייתי זקוק לכסף. דברו איתו, תגידו, כמה אני בחור טוב וכמה עזרתי לו. דברו איתו! אמרו לו השרים, אנחנו לא מדברים שום דבר עם המלך. שום מילה לא! אמר להם, למה לא מדברים? פשוט מאוד, אם אנחנו נדבר בעצמך, מה הוא יחשוב? שאנחנו משתפי פעולה איתך. לא רוצים איתך קשר, לא מכירים אותך. הוא שם, איך אתה לא מכיר אותו, מי זה? נגיד שהיה לפני 30 שנה, לא מכירים אותך בכלל. כולם נפנפו אותו מכל צד, לא נשאר לו כלום. הוא חזר הביתה, מי נשאר בבית? אשתו. הוא פרס בבכי בדמעות שלי של אשתו. מה קרה, דוד? מה קרה? הוא אומר, אל תשאלי, אני הסרתי משהו לאויב, התגלה הדבר, הולכים להרוג אותי. ניסית לדבר, אומר, כולם ברחו ממני, כולם ברחו! לא נשאר אף אחד, אף אחד לא נשאר. אמרה אשתו, אתה יודע מה? אני הולכת בשבילך. אני אדבר איתו. אני גם חברה של אשתו. אני אדבר איתה, דבר איתו, אנחנו נסדר את זה. באה אישה לפני המלך ואמרה, אדוני המלך, בעלי היקר עשה מעשה שלא יעשה.
אולי לשלם בך בדמעות שליש, איך הוא יכל לעשות לך את זה? הוא מבטיח שזה לא יקרה פעם נוספת. אבל אני מתחייבת להיות קצינת מבחן שלו, אני אשמור עליו שזה לא יקרה. אני מתחייבת לך. ישבה ובכתה, בכתה, בכתה, אמר המלך, אתה יודע מה? חנינה. חתם חנינה, שחרר אותו. יפה מאוד. כעבור שלושה חודשים אומר ארוך לנר, עוד צר אחד, ראו שזה לא הולך, פנו לשר אחר. הציעו לו כסף, הלך זה לשחד, ומה? וניסה להבריח את הסודות של המדינה, הבריח את הסודות של המדינה, תפסו אותו. יפה מאוד. תפסו אותו, מה עושים? מה הדין שלו? הדין שלו מה? מוות. הוא שואל, שרי, תעשו טובה, דברו בבקשה עם המלך. מה מדבר עם המלך? תגיד, אתה נורמלי? יהרגו אותנו, מה דברו עם המלך? לדבר עם המלך? מה קרה לך אתה? אמרו לו, שמע, ויכול לתת לך רעיון. לפני שלושה חודשים, היה אותו סיפור עם השר דוד. אתה יכול ללכת אתה, תעשה מה שהוא עשה. מה הוא עשה? לקח את אשתו, אשתו דיברה לפני המלך, נפלה, בכתה, והמלך נתן לו חנינה, שלח את אשתך. וואלה, זה רעיון טוב. אבל מה לעשות שהיחסים בין השר הזה לבין רעייתו לא היו כל כך טובים. נו, אבל צריך לשלוח את אשתו. אז מה עושים? מה לעשות שיומיים קודם הוא היכה אותה? הוא היכה אותה. התווכחו על משהו והוא היכה אותה. אבל לא היכה אותה מה שנקרא דחיפה. היכה אותה מה שנקרא, רבי יהודה נותן בהם סימנים. היכה, כל מכה השאירה סימן במפורש יוסף. היה לה עין אחת יותר גדולה מהשנייה, שפה אחת פתוחה, שני שיניים קדמיות, שיניים לבמבה, גבס ביד, לא. וככה היא הולכת עם גבס, מדדה ככה. ומה היה לפני המלך? הוא אומר, בבקשה, לכי תסנגרי, הוא אומר, מה סוכר? תרד מהלכת, אני אגיד למלך מה אתה עושה. הוא אומר, אוי ואבוי לך אם לא תגידי לו, חוט התלייה קרוב מתמיד. נו, יש לה ברירה, היא הולכת לפני המלך, איך היא נראית? חבולה, פצועה, שסועה, עין אחת גדולה, עין אחת קטנה, באה לפני המלך, אומר, שלום, אני רעייתו של השר הזה, סליחה, הוא לא התכוון לעשות, הוא בוכה. שואל המלך אחד השרים, תגיד, מה הסיפור שלה? היא עברה תאונת דרכים, אה? מה קרה? אומר, לא, עלה עליה טרקטור. בעלה הכניס לה, מה שנקרא, נתן לה מכה של רבי יהודה נותן בהם סימנים, וככה זה נראה. וככה הוא מרביץ לה. היא לא באה לסנגר עליו. מה היא באה? היא באה להציל את עצמה ממוות. כי ידע שאם הוא לא סנגר עליו, הוא יהרוג אותה. הוא אומר, לכי הביתה, זה בסדר, אני אטפל בו. מה עשה? הוציא אותו להורג. אומר ארוך לנר, השבת היא האישה שלנו. השבת היא האישה שלנו, אנחנו האיש והיא האישה. היא כנסת ישראל בן זוגך. השבת באה לסנגר עלינו. היא באה לדבר לפני מלך מלכי המלכים, כי אין שופר. אז מי מסנגר עלינו ופרוס עלינו? השופר מהו? הוא השבת. השאלה היא איך נראית השבת. איך נראית השבת שלנו? תעשו חשבון נפש. כמה שעות אתה לומד בשבת וכמה אתה יושן בשבת? עשית פעם חשבון? תעשה חשבון. אתם ברוך השם כבר מבוגרים, כבר השינה לא כל כך מושכת אתכם. אבל תראו צעירים במפורט יוסף, יש כאלה שעושים סיבוב שלם של השעון בלי הפסקה אפילו. שבת נכנסת בחורף 4:30, חוזרים מהבית הכנסת ב-6, גומרים את הסעודה ב-8, והם מתקשרים מלאכי השרת, מ-8 ועד 8 תשבשתו שבתכם. במפורט. ויש המחמירים אף להוסיף על זה. מה שנקרא בלעז בייגלה, קוראים לזה סיבוב שלם, ויש נוהגים להוסיף לזה סומסום. תגיד, אם זה השבת שלך, איך נראה לך הסנגור הזה שקוראים לו שבת? הוא בא לסנגר עליך בשבת, והוא יושב מול המלך מלכי המלכים ונרדם. מה? אומר, עכשיו הוא בשלב שטונדה. הוא יושן עכשיו. איך נראית השבת הזאת? אתה חוזר מהתפילה ב-11 או ב-10:30, אוכל סעודת שבת ומה עושה? הולך לישון כי אתה עייף מהשינה של הלילה. ואתה יושן עד מתי? עד ברוכי נפשי. איך נראית השבת הזאת? רבותיי, איך נראית השבת שאתה לא מומחה, אתה לא יודע בהלכות? כותב החובץ חיים, הלכות שבת בשם היער או צבש. האדם שלא יודע הלכות שבת על בוריים, לא ייתכן שלא יחלל שבת. לא ייתכן. אין מצב שלא תחלל שבת. רבותיי, אתה רוצה לתת כוחות לשבת? השבת באה ממקום שופר. איך נותנים לה כוחות?
אתה נותן כוח לשבת, במה? אומר, שבת, את הסנגורית שלי, תשפ א', אני נותן לך כוחות, במה? אני מקבל על עצמי, מקבל על עצמי, כל סעודה שתי הלכות שבת, במה? חסר ספרים, אורחות שבת, שמירת שבת כלחתה, ילקוט יוסף, אתה לוקח ספרים, שתי הלכות, זה פשוט מגישים לך לפה, מגישים לך לפה את הלכות, אתה צריך לעבוד קשה, הלוואי שתוכל ללמוד משנה ברורה בתוכו, שתדע למתת מלאכות על בוריים, תדע מה שייך למה, שתי משניות בשבת, כל סעודה שתי משניות, רבותיי, נצח נצחים, כשאתה בא ככה בערב שבת, עכשיו כמה שעות לפני שבת, אומר שבת, את הולכת לסנגר עליי, אני בעזרת השם יכבד אותך, אני אתן לך את הכל, מתחייב לפנייך, כל שבת אני אוסיף לימוד, כל שבת אני אשאר אחרי התפילה בבית הכנסת, עוד חצי שעה ללמוד תורה. כל דקה של לימוד תורה בשבת שווה לכמה? לאלף דקות בחול. 16.5 שעות בחול. אתה מקבל עצמך ללמוד בשבת חצי שעה אחרי התפילה. כמובן אם האישה מרשה. אם היא לא מרשה, תבוא חצי שעה קודם. זה היא ודאי מרשה שתלך קודם. רבותיי, אתה מוסיף עוד חצי שעה, נצח נצחים. נצח נצחים. אתה בא ככה לשבת, מה יש לנו? כמה שעות עד ראש השנה? שבת, אני הולכת לפצות אותך. אתה הולך לפצות את השבת, השבת תסנגר עליך. מי מאיתנו לא יתפוס עכשיו את השקות האחרונות שיש לנו עד כניסת ראש השנה? הולכים לתת כוח לשבת, היא המסנגרת, אין שטן ואין פגרה. וכל דיני מתאברים מיני, אבל השבת צריכה לסנגר עלינו, היא השופר. אז מה עושים? קבלה אחת, אבל אמיתית. לא קבלה שאתם לא יכולים לעמוד בה, זה לא שווה כלום. קבלה שאתם יודעים שתעמדו בה, תעמדו בה, אבל באמת. לא שיהיה אחרי החגים כבר תקבלים אלצהיימר נאורים, שכחתם מה קיבלתם. קבלה שאתם יודעים שתעמדו, הלכה אחת כל סעודה, שתי הלכות כל סעודה, משנה אחת כל שבת, משהו שתעמדו בטון. כל זה מצטרף למוזניים של יום הדין. אז שאתה אוכל רימונים בערב ראש השנה, ואתה אומר שירבו זכויותינו כרימון, אז זה לא סתם שיוכלו שירבו זכויותינו. קיבלתי על עצמי עכשיו שעתיים לפני כניסת החג, קיבלתי על עצמי קבלה. מה הקבלה? אני אוסיף ללמוד עוד הלכות שבת. כמה? שתיים כל שבת. כפול כמה? שש הלכות בשבת. כפול כמה שבתות? 53. כמה הלכות זה? תעשו חשבון. וכל מילה של תורה לכמה שווה? לתרי"ג מצוות. שנאמר כל חפציך לא ישבו בה, כל מילה של תורה תרי"ג מצוות. לקח לך שתי דקות בסעודת שבת, שלוש דקות בסעודת שבת, הכי טוב שתיתן לילד שלך לקרוא, תשתף אותו במצוות השבת, שלא אתה קורא זה, אם אתה קורא זה, אתה אומר, אתה קורא, ומי שקורא יפה מקבל פרס למוצאי שבת, אתה נותן פרסים, אתה משפר אותם, הם נכנסים בתוכו, ומי שיכין את ההלכה הזאת, ויביא את המקור שלו במשנה, מקבל כרטיסים, והכרטיסים האלה אחרי זה יקבל ספרים, אם היה חנות סגורה, יביאו לכם משלוחים הביתה. לא לדאוג. ניתן לכם את כל הצ'ופרים, אתה מחבר את כל המשפחה לשבת, אז השבת באה לסנגר עליך. זה כוחה של שבת, זה השופר, ופרוס עלינו, ופרוס עלינו, זה השופר, הוא יגן עלינו בשנה זו. אני חושב, אולי ואולי, לא שאנחנו יודעים. רבותיי, בשנה זו נפרצה חומת השבת בצורה שלא הייתה כמותה מאז להיות ישראל לגוי. כבר שכחנו, כבר שכחנו. אתם זוכרים מה קרה בתחילת החורף? מה קרה בתחילת החורף? פה העיר הסמוכה שלנו, קילומטר מפה. מי זה פה? ראש העיר פה של העיר הסמוכה. מה עשה? אוטובוסים בשבת לים. לא לים, איפה? למרכזי הבילויים. החבר שלו מתל אביב, הוא הצטרף אליו. החבר שלו ממודיעין, הצטרף אליו. כולו חדה עדה, כולו חדה, חילול שבת. טבריה, חילול שבת. רבותיי, שבת באה עכשיו לסנגר עלינו. במה סנגר עלינו? ככה התרבו חילולי שבת? מה עושה הקדוש ברוך הוא? ראש השון אשכה להיות בשבס. מה עשה? כולם סגורים בבית. הכל סגור. כולם בבית, אין נסיעות, אין יוצאים. כולם בבית. אולי ואולי זה יהיה תיקון, אולי ואולי. יהיה תיקון לפריצה הגדולה בלכות שבת. לא שבגלל זה באו המחלות, המחלות באו כל אחד באבונות שלו. רבותיי, תש"פ נוצרה בראש השנה, שנה שעברה. שנה שעברה נוצר ראש השנה. כל מה שאתם יושבים פה כולם עם מסכות על הפנים, זה בראש השנה תש"פ.
אם היו אומרים למישהו אחד מאיתנו, מוישה, אני אומר לך, שמע, בעזרת השם, מפורים, מסכות, אתה נשאר עם המסכה כל הזמן, מפורים. אתה בסדר אתה? מסכות? אתה תלך עם מסכות, עם צילום של חתולה ותנין, ולשון הרע לא מדבר אליי, ותמונה של החופץ חיים מכאן, ותמונה של זה מכאן, ואתה תלך עם ניילון וקשור, אתה תהיה מנתח, אתה הולך להיות גם רופא וגם מחשפה, כל התחפושות ביחד. היית מאמין למישהו? אני לא נושם, לא נושם אם אני הולך עם צעיף. אומר, אתה תלך עם כזה שנורקל כמו סוללן, כל היום וכל הלילה, ותרחוק 2 מטר, באחד עושה אפצ'י, כולם נשכבים ברצפה. נפל טיל. היית מאמין דבר כזה? מתי זה נולד? בראש השונה תשפ"א. בראש השונה תשפ"א זה יכול להיעלם ברגע. ברגע! ברגע אחד, ועל המדינו את בוי אומר, איזו לחרב ואיזו לרוב. ברגע אחד. מה מבקשים מהקדוש ברוך הוא? יסיר מאיתנו את המגפה. ברגע אחד זה יכול ללכת. כי אתו שוי מאי הכל שוי פורומה זינטרועו. תיילה לקדוש ברוך הוא, תגיד, אבא, די. שנה של פירוק כל המערכות, הכל התפרק. אין בתי כנסת, אין בתי מדרש, אין ישיבות. קפסולות, זה לומד באולם, זה בחדר אוכל, זה על הבוידם, זה על הגג, זה במקלט, זה בחדר שיעורים, בניילודים, בשקיות אוכל. כל אחד נכנס לכל חור שהוא. מה זה? אין חינוך, ילדים בבית, אין בריאות, אין שידוכים, אין פרנסה. 500,000 אנשים בחל"ת. מתי זה נולד? בראש השונה תשפ"א. רבותיי, ברגע הכל יכול להיעלם. ברגע אחד, רגע! הקדוש ברוך הוא יכול להסיר מאיתנו את המגפה. ברגע אחד יכול לבקש. התחלנו בשפת לא ידעתי ישמע. התחלנו בשפת לא ידעתי ישמע. אומר החסם סופר, דרשות חתם סופר עמוד ה', מאשפות ירים אביון. הקדוש ברוך הוא מאשפות תשפ"א יכול להרים את כל האביונים ברגע! זה המקום להודות הקדוש ברוך הוא. שזכינו למסור שיעור כל השנה, אם זכינו כאן, ואם לא כאן, אז מסרנו מהבית, ברוך השם, והשיעור עבר דרך כל הלשון, דרך הידברו, דרך כל הדף, השיעורים עברו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. והסברנו לשבוע שעבר ולפני שבועיים שאדם שאומר תודה רבה, מה הוא יכול לעשות? לבקש בקשה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, לכולנו, חיים ארוכים, שנה טובה ומתוקה. שנזכה בעזרת השם לשבת עוד בצוותא ללמוד שנים רבות ונעימות וטובות מתוך בריאות איתנה, פרנסה בשפע, נחת מהילדים, שידוכים לכולם. הקדוש ברוך הוא יבכול את כל העקרות בזרע של קיימא. הקדוש ברוך הוא יביא לכולם שלום בית, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחתום את כולנו בספר גאולה וישועה לביאת גואל צדק במהרו ביומנו אמן.